קופץ לתמונה. תמונה נהדרת. שמנו את התארה והצילמנו. יואו. וואו, באמת לא פתחו את המצלמות. יאללה, איזה קריאה. לא, זה מרשים מאוד, זה מרשים מאוד. אני מרשה לכם אחר כך לצלול לתיאור של הזה. אפילו מושי מצלמה, מושי, יאללה. יש פה הרבה אנשים שלא ראיתי הרבה זמן, יאללה, מתן. גפן, למה את לא שמה מצלמה, יאללה? אני בפיג'מה עם קוקוספונג'ה, עזבו אותי. אבל איזה ילדים חמודים. אני במיטה עם הילדים, כאילו, אם אני במיטה עם הילדים... זה רק נועה יושבת כאן עם חולצה ועניינים, כי היא העבירה סדנה לאנשים אמריקאים, אז היא כאילו בעניינים. פשוט זאת הפיג'מה שלה. זאת הפיג'מה שלה. היא פשוט עברה לאמריקה, אז היא חיה לפי התנאים שלהם עכשיו, זהו. זה דווקא התגשמות כל החלומות, כאילו, מללכת לעבודה בהוויאנס ולעבור לנעלי עקב, זה כיף. טוב, יאללה, נועה, לדעתי את יכולה להתחיל. אני רק אגיד לכם שטוב, הרוב כאן, הרוב הגדול מכיר את נועה, ומי שלא מכיר, אני כתבתי את כל הרזומה הממש ממש מרשים שלה, שקיבלתי אותו ממנה ואמרתי, מה זה? יש דברים שלא ידעתי, אני צריכה לדבר איתה עליהם. אז נועה היא, נראה לי שהדבר שהכי מוכר לרובכם פה זה באמת שהיא עבדה בשגריר רוטשילד 5 שנים, הצוות שהקים את שגריר רוטשילד, והעמוד המפורסם, דנה ונועה, תעשו לי קריירה. ואנחנו מאוד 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 שמחים שהיא איתנו כאן היום מוושינגטון הרחוקה. אצלה זה צהריים, אז אנחנו ממש מעריכים את זה בצהריים עם הילדים להתפנות להעביר לנו סדנה. עומר הלך לעשות איתם סיבובים באוטו, כדי ש... יפה, יפה. וזהו, אני כאן, ואני אתן לנועה את הבמה להעביר כל מה שצריך. אתם יכולים לכתוב בצ'אט תוך כדי, נועה, אני אסתכל, ומקסימום אני אכתוב לך כדי שתהיי בכל מה שצריך. בזמן ההרצאה אני אשמח אם תהיו על מיוט ותפתחו כשיש לכם שאלות לפי מה שנועה תגדיר את הדרך הכי נוחה לה, אבל שלא יהיה לנו סתם רעשי רקע, אם אין צורך. זהו, יאללה, נועה, שאלה. יאללה. האמת שפשוט בא לי הרבה יותר לדבר עם כולם, אבל ברור שהתכנסנו לצורך ספציפי, אז אני אכבד את הזה, אבל וואי, כאילו, באמת, זה יישמע קלישאתי, אבל אני ממש מתרגשת, וממש, כאילו, לא יודעת, עשיתי 80 זומים בשבועיים האחרונים, וזה כבר עכשיו זה כאילו באמת הכי כיף שהיה, כאילו, אז תדברו איתי גם אחר כך, don't be a stranger, ועם הרבה אני גם בקשר כמובן, אבל לגמרי זה ממש ממש כיף. אז טוב, אבל אני כן אצלול כזה לנושא הספציפי, אני אחלוק את המסך. מה שנעשה היום, זה בעצם באמת להבין, זה סוג של מדריך, איזה כלים אתם יכולים ויכולות להשתמש כדי לייצר לעצמכם יותר הזדמנויות מקצועיות וכולי. אני פחות אהיה במקום של המשכנע, של הלמה, כי כבר שאלו אותי כזה מה, ואף פעם לא השתמשתי, ואין לי לינק וזה, אז פחות מקום משכנע ויותר מקום מסביר של איך לעשות, למרות שגם נעבור כזה על כמה כלים. ואני אגיד לכם כבר עכשיו, אל תדאגו, אם נרשמתם ולבסמת יש את האימייל, אז יש אימייל ממש מסודר עם כל הלינקים שאני מראה, ועם טיפים. זה אימייל כאורך הגלות, אבל הוא מאוד מאוד נוח, כי הוא מרכז הכל. אז אתם מוזמנים כמובן גם לצלם מה שאתם רוצים, אבל שתדעו שאני גם שולחת כל מה שאני אומרת היום. אז... יש לנו הקלטה. כן, וגם יש את ההקלטה, אבל אתם תראו שיש דברים שאני אתן אותם כדוגמה, אבל הם יהיו יותר ספציפיים, ואנחנו מן הסתם לא נוכל להיכנס אליהם עד הסוף לעומק. אז זה באמת, כמו שאמרתי, זה מדריך ליצירת יותר הזדמנויות משמעותיות עבורכם ועבורכם. אז מה אנחנו נעשה היום? התוכן שלנו מורכב מ3 חלקים. אנחנו נדבר טיפה על הפלטפורמה, אנחנו כן טיפה נדבר על הלמה, אבל לא המון. אנחנו נדבר על הפרופיל עצמו, איך לבנות אותו, איך להבנות אותו, על מה לשים לב, על המבנה שלו, על מיתוג אישי נדבר, כאילו זה לא הרצאת המיתוג הכללית, אם תרצו נוכל לעשות עוד אחת שמדברת כזה על פרסונל ברנדינג, אבל נעשה גם אותה, כמה חלקים ממנה, ובסוף באמת נדבר על יותר כזה טולבוקס, ההודעת לינקדאין האולטימטיבית, איך כדאי לכם לבנות את הרשת קשרים שלכם, שהיא לא רנדומלית, רמז, אוקיי? זה לא פשוט לחוץ על
קונקשן, וגם טיפה בעצם על חיפוש עבודה. הרבה פעמים בעבר, לפני עידן הקורונה, כשהייתי עושה את ההרצאות האלה, הייתי מקדישה זמן בלהסביר כמה שזה עולם בדיסטרפשן, בהפרעה, ודברים כל הזמן משתנים וכולי, אבל אני לא צריכה להקדיש אפילו דקה נוספת, וכולנו יודעים שהעולם של אתמול הוא לא מה שהיום, והוא בטח גם לא מה שיהיה מחר, ולכן כל מה שיכול לייצר לנו עוד הזדמנויות משמעותיות, כדאי לקחת בשתי ידיים. אז כבר, כאילו, הרבה אנחנו מכירים כאן, אבל אני גם מתעסקת באמת בקריירה, בבניית קהילה, עברתי כזה, רק מי שלא הכיר, אז גם עבדתי בעולם החברתי וברוטשילד, וגם בהוראה וחינוך, ועברתי לעולם הטכנולוגי, כי באמת רציתי יותר כלים, ממש ככה, פשוט הרגשתי שיש עולם תוכן שלם שגם אני אוהבת אותו, וגם אין לי אותו, ואם אני רוצה להיות מחנכת טובה, או בוא נגיד, משפיעה בעולם החברתי בישראל, הרגשתי שזו פריזמה מאוד ספציפית, ושאני רוצה להגדיל את האלומה, וככה עברתי לעולם הזה, ועבדתי שם 5 שנים, ועכשיו, לפני חצי שנה, עברנו בעצם באמת לשליחות לארצות הברית, במעבר חד מאוד, כי היה ממש טוב בארץ, אני עד עכשיו כזה מתלבטת אם זה היה הדבר הנכון לעשות, אבל אנחנו כאן, אז לגמרי נהנים ומנצלים את המצב, ובשאר הזמן אני מתגעגעת לים, ותמיד נהנית מקונספירציות, מתיאוריות קונספירציה טובות, והעידן הנוכחי פשוט מספק בשפע, אז לגמרי מצליחים לראות את הצד החיובי. אז אוקיי, אז הפלטפורמה, למה בכלל? ובטח בישראל, כשעושה את ההרצאות האלה בחו"ל, אז אף אחד בכלל לא שואל אותי, כאילו, זה בכלל לא שאלה, ואני אומרת כבר עכשיו, כן, זה לא רק למגזר העסקי, זה לכל המגזרים, כבר עכשיו בישראל יש למעלה מ1.5 מיליון משתמשים, וזה רק הולך וגדל, אז גם אם אתם בעולם החברתי או ב-non-profit כלשהו, זה בהחלט הזדמנות דווקא אפילו עוד יותר לצמוח עם זה, ולהיות שם יחסית אינפלואנסרים ויוצרים של תוכן, ונדבר טיפה על הפירמידה של הסושיאל מדיה, זה מקום טוב להיות בו קריאייטור, אוקיי? רוב האנשים הם צופים, הם פסיביים, וזו הזדמנות, זה מקום ממש טוב to shine. אז בעצם טיפה כזה ממש קצת על הלמה, למרות שאמרתי שלא נבלה בו את רוב הזמן, אבל אני רוצה לפני הכל להתחיל בסיפור קטן. אז כאמור יש לי 2 ילדים, חמודים רוב הזמן, סתם ממש חמודים רוב הזמן, ואני לא בן אדם של בוקר, ממש לא, אני פשוט קרואה בזה, מהבחינה הזו לעבוד בהייטק זה ממש מאץ' טוב, כי עובדים מאוחר בלילה ומתחילים מאוחר ביום, וכשהילדים שלי קמים בטעות לפני 7, אם הם מצפים ליחס, המקסימום יחס שהם יקבלו זה שהם יזכו בטלפון, ופשוט הם בדרך כלל משחקים, חלקים בו, כי יש לו סיסמה. אבל היה יום בהיר אחד, בשנה שעברה, שהבן שלי ינאי, בן 1.5 שנה אז, נתתי לו את הטלפון, הוא התעורר בטעות באיזה 6:45 או 6:30 או משהו כזה, ונתתי לו את זה, ואחר כך מתישהו גררתי את עצמי מהמיטה, והלכתי לעבודה, והיום התחיל. אבל אחרי כמה שעות קיבלתי כל מיני הודעות, שאנשים אמרו לי, נועה, תקשיבי, נראה לי פרצו לך ללינקדאין, יש לך שם הודעת ספאם כזה, יש לך שם משהו זה, תחליפי סיסמה, מלא הודעות כאלה, מה זה, כל מיני צילומי מסך, ואני מסתכלת, לוקח לי שנייה, וכמובן אני מתפוצצת מצחוק, כי בעצם ינאי נכנס, איכשהו הקליד את הקוד, איכשהו נכנס ללינקדאין, איכשהו כתב, איכשהו פרסם, ותוך 2-3, באמת שעות בודדות, זה הגיע לחשיפה של 3,000-4,000 אנשים. אני יודעת בוודאות, מעבר לזה שזה גם מראה לכם את הדאטה, כי קיבלתי הודעות נבלות מאנשים חזרה, וזה יצא גם ממש מצחיק, כי התרגום באנגלית זה It's hot in here, seems like I'm gonna blink like a bee, והחברים של עומר, הבן זוג שלי, חשבו שזה ממש מצחיק, וזה בעצם אמרו שזה כמו שיר ראפ, והוא ראפר וכולי. אז ככה, הלמה הראשון לפני הכל, זה שאם בן 1.5 שנה הצליח בתוך 2 שעתיים להגיע למעלה מ4,000 אנשים, ריץ', גם אנחנו יכולים ויכולות לעשות את זה, בהרבה פחות מג'יבריש ואיזשהו בליל כזה,
וזה מה שאנחנו הולכים לעשות היום, להבין איך להבנות את הפרופיל שלנו בצורה אפקטיבית וטובה, ואיך לייצר פעילות שוטפת בצורה שתעזור לכם להביע את המסר שאתם רוצים להביע הלאה. אז כאמור, אני אומרת כמה דברים שבעיניי הם קצת בייסיק ואני רוצה להגיד אותם. זה פלטפורמה חינמית ואפקטיבית, זה כלי מעולה למיתוג אישי, ומיתוג אישי זה לא שטוח, אוקיי? זה לא רק כי אני, לא יודעת מה, יצא לי תמונה טובה ואני רוצה לשים את זה להפך. כאילו לינקדאין, אנשים, ואני אגיד את זה כמה פעמים, הם לא באים לשם בשביל להרים אחד לשני, אוקיי? זה לא פייסבוק, תודה להם. הם באים לשם כי זה פלטפורמה מקצועית. אני באה לשם כי אני רוצה ללמוד, כי אני רוצה לשתף, אוקיי? זו הסיבה שאנשים מגיעים לשם. אז גם אל תעשו abuse כאילו לפלטפורמה הזו, נדבר על זה כשנדבר על פוסטים, מה לכתוב בהם ומה לשים. זה במת בלוגינג מוכנה, אוקיי? הרבה אנשים אומרים, אני רוצה לכתוב, אני רוצה את זה, לא לכולם יש עכשיו זמן לבנות לעצמם אתר, למרות שכדאי, אבל זה במת בלוגינג מעולה. זה לא משנה מאיזה מגזר אתם, כאמור, זה שוק משתנה גם אם מישהי פסיכולוגית קלינית מומחית בזה, זה לא שבהכרח מישהו שמחפש פסיכולוג או יועץ יקבל את ההחלטה על סמך פרופיל לינקדאין, אבל זה יכול לאשש או להפריך. ואני גם תמיד אומרת את זה לגבי מעסיקים. אם עכשיו יש מועמדת, ואני חושבת שהיא מעניינת, ואני נכנסת לפרופיל שלה, והוא מרשים, ויש בו תוכן, הוא כתוב טוב, והוא מספר את הסיפור שלה, ויש בו וידאוים, אז אני אומרת, וואלה, כאילו באמת חשבתי שהיא מבינה עניין, וזה הוכיח לי. ואם אני חושבת על מישהו שהם ככה, ואני נכנסת, ובאמת, לא יודעת מה, זה לא מרשים, או לא כתוב טוב, או עם שגיאות, או אולי בכלל אין להם, אז יכול להיות שזה נותן לי את הנשק לכיוון ההפוך. אז זה הרבה פעמים פשוט לאשרר או להפריך, ועדיין אנחנו רוצים שיהיה לנו את הכלי הזה. אנחנו, כמו שאמרתי, זה שוק משתנה, לא משנה באיזה מגזר אתם, אנחנו לא יודעים מה יבוא מחר, פאני, אנחנו באמת לא יודעים מה יבוא מחר. מלא מגייסים שמעדיפים לינק ללינקדאין מאשר קובץ, מלא פעמים שאני רוצה להמליץ, כי אנשים באופן טבעי פונים אליי הרבה, את מכירה מישהו פה, את יכולה זה, הם אומרים, כן, שתכי לי לינק לפרופיל שלהם. אוקיי? attachment, שמה מצחיק, זה כבר מתחיל להיות מיושן. יש משרות שיש רק שם, מתפרסמות רק שם, פעם הייתי אומרת את זה רק על פייסבוק, היום אני אומרת את זה גם שם, ובאמת אני אומרת לכם לא רק במגזר הפרטי. הג'וינט נהיים חזקים שם, הבן זוג שלי עובד במשרד ראש הממשלה, בשלוש שנים האחרונות הם הקדישו סכומים אדירים בשביל לבנות את הנוכחות שלהם שם ולהתחיל את הגיוס האונלייני. הודעות מהירות, תוצאות מהירות. אוקיי? אימייל במובנים מסוימים הוא קצת יותר מיושן מאשר הודעת לינקדאין. אוקיי? יש משהו מיידי בפלטפורמה הזו, ונדבר על איך לכתוב הודעה טובה, שהיא לא לבקש משרה. אתם תראו, אני אתן לכם ממש כזה טייטלים. וזה פלטפורמה שהיא התמנגלות לטווח הארוך. אוקיי? זה התמנגלות לטווח הרחוק. יכול להיות שגם תהיה טובה לנקודה המיידית, אבל ברוב המקרים אתם תצטרכו להשקיע קצת זמן, לא המון בשביל לבנות פרופיל, קצת זמן לא המון בשביל לתחזק פרופיל, ובשביל ליצור את הקשרים האלה, שהם לא כולם מיידיים, אוקיי? עכשיו יש כנס, אני רואה דובר מעניין, אני מציעה להם חברות, ואפילו אולי רושמת להם הודעה ספציפית על משהו שהם אמרו בכנס והיה לי מעניין, ואופ, נוצר החיבור הזה. לא בהכרח הוא מניב תוצאה עכשיו, אבל הוא לגמרי יכול להיות משהו להמשך. אז תזכרו שזה התמנגלות לטווח הארוך, ועוד משפט שהוא כזה מהעולם דווקא של הניהול קריירה, אבל אני אגיד אותו גם עכשיו, שברוב המקרים עבודה או איזושהי התקדמות מקצועית, כי זה לא חייב להיות רק חיפוש עבודה, זה גם יכול להיות לדבר בכנסים, אוקיי? זה המפגש בין ההכנה להזדמנות. אוקיי? מפגש בין ההכנה להזדמנות. אז הפרופיל לינקדאין, מהבחינה הזו, הוא גם יכול להיות מקום שמייצר הזדמנויות, אבל הוא גם ההכנה הזו. אוקיי? הוא גם בעצם עוד כלי להכנה הזו לאורך הזמן. אז אני מקווה שהשתכנעתם. מי נמצא שם? כולם נמצאים שם. ואם לא כולם, אז הרבה נמצאים שם. יש למעלה כמעט 600 מיליון יוזרים, זה ממש ממש הרבה. זה אחת מהפלטפורמות הכי צומחות בטירוף, אוקיי? זה לא יתאים לי מבחינה ויזואלית, אבל הגרף הוא כזה חד. ולכן אני עדיין אומרת לכם שזו הזדמנות טובה כאילו להיכנס, כמו שנקרא. כששואלים אותי הרבה פעמים על דנה ונועה, אז אני אומרת, זה גם היה התזמון הנכון. כאילו עכשיו מישהו יפתח עמוד משרות, יכול להיות שיגיעו לדברים גדולים, אבל להגיע למספרים האלה של ה-100,000, של העשרות אלפים, זה באמת היה גם תזמון, אוקיי? זה היה הרבה של התזמון, ואני אומרת לכם עכשיו, לינקדאין זה כבר קצת אחרי התזמון הזה, אוקיי? זה כבר לא ב-early adapters, אבל זה עדיין נכון, בגאודי הזה, זה עדיין כאן, אוקיי?
זה האתר מספר 15 הכי נצפה בעולם, ו-40% ממנו הם ה-active users, אוקיי? מי שבעולם הזה, ה-active users זה הדבר שאנחנו מחפשים ורוצים לראות, ואנשים באמת משתמשים בו ברמה שוטפת. אוקיי, אז עכשיו אם היה לנו, אם היינו פנים מול פנים, זה משהו שאני אוהבת לעשות בסדנאות גם של מיתוג וגם של לינקדאין, פשוט הייתי מבקשת, ואתם יכולים לעשות את זה גם מקסימום אחר כך, אחד מהשני להיכנס לפרופילים של אנשים כאן בקבוצה, אוקיי? יש כאן את הילה, את יעל, את משה וזה. אני לא יודעת אם חוסם... אני גם פה. הנה, אתה ראית, אני אמרתי... הלכנו לקניות, אז הייתי קצת באיחור. אתה לא בארץ, נכון? לא, אני בפורטוגל. בפורטוגל. אז טוב, אחר כך תספר לנו קצת חוויות, אז חוסם הוא בעצם יכול להעביר את ההרצאה הזו בעצמו, ואולי עדיף שהוא יעשה את זה בפעם הבאה. אז אנחנו לגמרי מבלים שם הרבה ביחד בלינקדאין, והוא דמות מאוד חזקה, אז אחר כך גם תיכנסו, למשל, לראות את הפרופיל שלו כדוגמה טובה. אז אם היינו עושים את התרגיל, הייתי מחלקת אותנו לחצי-חצי, והייתי מבקשת מכל אחד לעבור על פרופיל של מישהו אחר, אפילו עדיף שלא מכירים, ובאמת להבין מה המסר המקצועי שעולה מהפרופיל שלנו. ואז היינו חולקים את המחשבות האלה וכן הלאה. אז זה משהו ששווה בעצם לעשות אותו, וגם, בטח לכל מי שכאן בוגר של שגרירי רוטשילד או של שותפויות רוטשילד, אפילו איך כותבים תוכנית מנהיגות, ויש לי לזה הסבר ממש טוב, זה יהיה בלינק שמסביר איך לרשום את הניסיון שלכם. אז בסוף גם תוכנית מנהיגות, מישהו יכול דרך אגב לא לשים בכלל את שגרירי רוטשילד, אני ממליצה כמובן לשים, אבל גם איך לשים יש משמעות, אוקיי? אני רושמת שאני הייתי בתוכנית מנהיגות, או בתוכנית נגיד של קרן רוטשילד, לנו אולי בארץ זה אומר הרבה, גם לא תמיד, אבל בטח אם אתם בחול או משהו כזה, אני תמיד הייתי אומרת את זה, כי גרתי 7 שנים בירושלים. אז מי שגר בירושלים, כולם יודעים מה זה התעוררות או רוח חדשה. ואם מישהו עובר, מספיק שעוברים מירושלים לתל אביב, אז אף אחד בתל אביב לא יודע שרוח חדשה זה העמותה הכי גדולה, או שהתעוררות כמעט היו ראש העיר, אוקיי? הם לא יודעים מה זה אומר, אז הרעיון זה בעצם לתרגם את זה, אוקיי? אז בכלל, אני בכלל סוטה מהנושא, אבל רציתי להגיד בנוגע שאתם מסתכלים על פרופילים אחד של השני, תראו גם איך אחרים רושמים בעצם את שגרירי רוטשילד, או את קו הזינוק, אוקיי? אתם יכולים לרשום בוגר או בוגרת תוכנית מנהיגות, אבל אתם יכולים לרשום בוגרת תוכנית מנהיגות, נבחרים, בסוגריים כזה, נבחרים 80 מתוך, לא יודעת, 1,000, שזה באמת כאילו בערך מה שקורה במחזור, משהו כזה. כל הדברים הספציפיים האלה יכולים לעזור, ונגיע לזה עוד מעט. אז סליחה שסטיתי, אבל... אז זה היה טיפה על הלמה, החלק הראשון. עכשיו החלק השני, שזה בעצם על הפרופיל עצמו. כאמור, אני לא נכנסת כאילו לבייסיק, אם מישהו זה פעם ראשונה, אז תרשמו הערות, ואחר כך אחרי שתפתחו תעבדו על זה. אבל המבנה כן יש לו חשיבות, ויש כל מיני צ'יט כאלה שאני גם אשלח לכם את הלינק, אבל רגע, נסתכל בו שנייה עכשיו, רק במעבר קל כזה. תכף תראו בזמן שזה יעלה. אז זה בעצם צ'יט שאתם יכולים אחרי זה להסתכל עליו, אבל זה כשמסתכלים בעצם על הפרופיל, שבו נגיד שהוא נראה בערך ככה, אז יש לו כמה מרכיבים חשובים. כאמור, אני לא נכנסת לבייסיק, אני רק אגיד כמה דברים חשובים. כשמדברים על התמונה, אז כן יש חשיבות לאיזה תמונה אתם רוצים לשים. אם אני רוצה, ואני אכנס רגע אפילו ללינקדאין שלי, אם אני רוצה שיעבור שאני public speaker, וכשעברתי לארצות הברית זה היה אחד הדברים שהיו לי חשובים, אז התמונה שלי גם, נגיד, בפרופיל, או גם בהדר, היא תעביר את המסר הזה, אוקיי? תזכרו שלינקדאין זה בסוף דרך לספר סיפור, מעל הרבה דברים אחרים. אז לי בפרופיל האישי היה חשוב להדגיש את זה שאני public speaker, שאני פנויה להצעות ולהזמנות וכולי, ושמתי את זה כאן, אוקיי? והתמונה שלי היא כן, היא תמונה שהיא oriented business, אז אני כן ממליצה, בטח לא, ואני רואה את זה כל הזמן, כאילו, נכון שבדרך כלל ביום החתונה שלנו, התמונות שלנו יפות במיוחד, אבל הרבה פעמים, בעיקר נשים, זה כאילו, רואים אותם בדיוק בתהליך של האיפור, עם איזה מברשת איפור כזה, בדיוק שאיפרו את התוך כדי, אז לא, אז נכון שזו תמונה מקצועית שמישהו צילם אותנו, אבל אפילו עדיף לעשות אחת חדשה על הרקע של הקיר או משהו, עד שתהיה לנו הזדמנות
לאחת מקצועית, אבל כן, כל הדברים האלה הם משמעותיים, וסליחה אם זה נשמע שטוח, אבל בסוף זו האמת. הפרופיל מורכב גם מהנושא הזה של ההדליין ואחר כך של ההדר, ואם אתם רואים, יש כאן אזור בעצם להוסיף עוד מדיה עליכם, שזה אם זה כתובות שהשתתפתם בהם, או אם אתם פעם התראיינתם למשהו, זה המקום לשים את הדברים האלה. הנה, רואים את זה כאן. אז אני ממש ממליצה כאילו לעשות את זה, לשים את זה מתחת, מה שנקרא הפיצ'רד שלכם, מקומות שבעצם אפשר לקרוא עליכם וללמוד עליכם יותר. אז זה מרכיב ממש חשוב. עוד משהו, עכשיו אני מסתכלת בפרופיל עצמו, תראו שבצד ימין כאן, יש את ה-Edit Public Profile and URL, וזה כפתור חשוב שאני לא יודעת למה הם כל כך, כאילו זה ממש UI גרוע, כי לא שמים לב לזה, אבל זה כפתור חשוב, כי פה בעצם אתם יכולים לערוך את ה-URL שלכם. בכלל, השם, אם התחתנתם או שיניתם שם, אז תשימו לב שאתם align בכל הזה, בפייסבוק, בקורות חיים שלכם, בלינקדאין, שיש לכם את אותם שמות, וב-URL אתם ממש יכולים לערוך מה יהיה כתוב אחרי הלינקדאין. במקרה הזה אני פשוט משתמשת בשם המלא, אז תשימו לב שגם אצלכם זה ככה. ועוד דבר חשוב, שאתם בעצם יכולים לראות איך הפרופיל שלכם נראה. כי כשאתם רואים אותו, עם כל העפרונות עריכה וכולי, עם האייקון הזה, אז אחרים מן הסתם לא רואים אותו ככה. ונראה לי שזהו כאילו לגבי הכפתור הזה, וכאן כמובן אתם יכולים לשלוט במה יראו, כאילו באופן פאבליק וכולי. אני פשוט די מראה הכל, כי זה לא, כאילו עוד פעם, בשבילי זה רשת מקצועית, אני לא אעלה כאן דברים פרטיים. כאילו, זה אני אעלה מקסימום רק לאינסטגרם, ואז אתם יכולים לשלוט במי אתם רוצים שיהיה שם. ועוד רציתי להגיד, אני אצלול לעומק על ההדליין, על ההדר, רק שנייה ניכנס רק על המבט הכללי. אני אדבר גם טיפה על דאטה, אם יש כאן חובבי דאטה, אני יודעת שניצן פה בקהל, אבל יש פה בטח עוד כמה חובבי דאטה, אז אתם יכולים ללמוד הרבה על הפרופיל שלכם. וגם בתוך הניסיון, תשימו לב שאתם יכולים להוסיף פיצ'רד כאלה, שזה בעצם, הנה, נגיד אפילו שעבדתי בארגון, שעבדתי בסטארט-אפ, אז שזה לא בהכרח כתבות שהיו עליי או משהו כזה, אבל שמתי את הלינקים לארגון הזה שעבדתי בו, אוקיי? הייתה חברת בלוקצ'יין בשביל חוסם. אז תדאגו שתשימו גם את הדברים האלה, זה נגיד רוטשילד וכולי, כן נשים תעודות, ניסיון התנדבותי, כל הנושא של אנדורסמנט, אני כבר אומרת, כי אני בטוחה שתהיה שאלה כזו, אני אישית לא מקדישה לזה הרבה יותר מדי זמן, גם כשאני מסתכלת על מועמדים, אני לא חושבת שזה כזה שווה את הזמן שלכם, אבל אני כן חושבת שההמלצות זה דבר מעולה, זה כן נותן הרבה, אני אישית מסתכלת על זה כשאני מסתכלת על מועמדים, לבקש המלצה זה דבר ממש קל, אתם פשוט לוחצים כאן, או פונים ישירות לבן אדם, זה מה שרציתי לעשות, כן. אז פשוט לבקש המלצה, אז... כי אני יודעת למה. כי באיך זה נראה הפרופיל הציבורי שלי. אז לא משנה, כשאתם איך שזה נראה הפרופיל שלכם, אז אתם פשוט לוחצים, וזה פשוט נותן לכם הודעה גנרית, ואני אגיד את זה היום הרבה, אל תשתמשו בהודעה גנרית אף פעם, אוקיי? כי יש שם... אם אתם מסכים לכתוב עליי המלצת לינקדאין, אל תרשמו את זה כי זה הכי גנרי בעולם. אז שני דברים, כשאתם מבקשים מישהו המלצה דרך הכפתור הזה, זה מגיע אליהם כהודעה לפרופיל שלהם. אז אם אתם לא תסבו את תשומת ליבם, הם לא ידעו להסתכל. ועוד פעם, תנסחו את זה משהו מאוד מאוד ספציפי, אוקיי? שעבדתי עם גיא או עם סלאב או עם אורי, זה אנשים שעבדתי איתם למשל באימי, אז אמרתי להם ספציפית, עבדנו על ככה וככה, אני אשמח על המלצה על העולם תוכן הזה והזה. אוקיי? הנה, אפילו הילה כתבה לי, רואים, הנה. ואני ביקשתי ממנה בתור מישהי שאני עבדתי איתה ביחד, או ניהלתי, אני לא זוכרת איך חשבנו על זה. אוקיי, עכשיו אני חוזרת רגע חזרה רגע, מזיזה אתכם. אוקיי, עכשיו אני רגע חוזרת חזרה לכאן, ואנחנו צוללים לעומק על 3 דברים מתוך הפרופיל. כדי בעצם לעשות לכם פרופיל משמעותי וטוב שמייצר לכם הזדמנויות. אז ההדליין זה בעצם השורה שרשומה מתחת. עכשיו, השורה הזו יכולה להיות בעצם הניסיון המקצועי שלכם, יכולה להיות הניסיון המקצועי, יכולה להיות מקום העבודה הנוכחי שלכם. אבל היא לפעמים גם יכולה לספר סיפור, אוקיי? זה ממש תלוי במה אתם רוצים להדגיש. אם אני... נגיד, אני מנסה לתת פה כל מיני דוגמאות, אוקיי? אם אני למשל מומחית לדיגיטציה,
ויועצת בחברת ייעוץ נגיד, אז אני יכולה לרשום שאני יועצת בחברת ייעוץ, נגיד אני יועצת בדלויט, סתם, אבל דוגמה, אבל אני יכולה לרשום גם את התחום התמחות שלי. וכאן אני נותנת לכם 3 נוסחאות, ואני אשלח לכם עוד 7, אל תדאגו, כמו שרשמתי פה למטה, אתם לא צריכים סקרינשוט, I will email you 7 more, ואתם יכולים בעצם להשתמש בכל מיני נוסחאות כאלה. למשל, התפקיד שלכם והישג ספציפי, אוקיי? אם אני נגיד כתבתי ספר, וזה משהו כזה שהרבה אנשים עושים, וזה באמת רעיון טוב, ונתתי הרבה הרצאות, ואני רוצה שזה נגיד יבלוט, אז אני ארשום, נתתי למעלה מ-50 הרצאות ב-2019, ואם עכשיו יש מישהו בלינקדאין שהם בעצם בונים כנסים, ויש המון כאלה, אני אתן לכם גם דוגמאות ספציפיות, אז אם אני רושמת את זה בפרופיל שלי, כי זה הדבר שהוא הכי חשוב לי נגיד, או מאוד מרכזי, אז זה ישר מעביר את זה, אוקיי? אני יכולה לרשום פאבליק ספיקר, אבל אם אני אומרת משהו ספציפי כמו נתתי 50 הרצאות ב-2019, אז אני מספרת סיפור מדויק. מי שלמד כאן כתיבה, ויש כאן כאלה, אז כשבונים, נכון, פיקשן, כשבונים דמות או זה, אז צריך להיות ספציפי. כמה שיותר ספציפי, זה יותר אמין, אוקיי? וזה יותר מעביר את המסר. אז עוד פעם, דוגמה אחרת יכולה להיות התפקיד, שנות ניסיון ופאן פאקט, אוקיי? אני טק בלוגר. אני בלוקצ'יין פנאטיק, אוקיי? למשל, אם אתם חוסם, בסדר? אז יכול להיות איזה משהו פאן פאקט כזה. לא הייתי נכנסת לדברים אובר אישיים, אוקיי? אבל כן, אם אתם מרתוניסטים, אם מישהו חובב פה ריצות ארוכות, זה גם משהו שהוא פאן פאקט, אבל גם בינינו זה אחלה עדות על תכונות אופי. נכון? זה משהו שהוא מאוד מרשים. כאילו, אני פעם שראיינתי לאיזו תוכנית מנהיגות, כאילו רק הייתי בצוות, ובאה מישהי והיא סיפרה שלא משנה, היא עבדה במשהו מזהיר כמו הדואר, אבל היא רצה 4 מרתונים ויש לה 4 ילדים. ולכל ילד היא רצה מרתון. ואני פשוט, הנה, עובדה שאני זוכרת את זה גם היום איזה 10 שנים אחרי, כי זה היה פשוט mind-blowing בעיניי. אתם יודעים, זה עורר עמוק. זה אומר שהיא מתמידה, שהיא רואה דברים לארוך טווח, שהיא יודעת לנהל את הזמן שלה, כי איך עושים את כל הדברים האלה וכן הלאה. אז זה לגבי ההדליין. הנקודה הבאה היא בעצם ה-summary, נכון? ה-summary זה הריבוע, הרובריקה של 3-4 שורות מתחת להדליין. אז מה שם כדאי לכתוב? אז שם בעצם אנחנו רוצים להכניס את כל מה שהוא האקסטרה, את כל מה שהוא בנוסף. עם CV או עם כאילו CV או הפרופיל עצמו הוא בסוף תיאור של הניסיון שלנו, אז ה-summary זה הזדמנות טובה לספר למה אנחנו עושים, לא רק מה אנחנו עושים, אלא למה אנחנו עושים את מה שאנחנו עושים, אוקיי? אני educator ואני passionate about it בגלל ככה וככה, אוקיי? זה ההזדמנות שלכם לשים את הלמה הזה. אז שם אתם יכולים לספר את מה עושה לכם את זה. אתם יכולים לספר על התפקיד הנוכחי שלכם קצת יותר. אתם יכולים למסגר את העבר, וזו נקודה חשובה. וכשתחשבו על זה, אז קורות חיים, ובלינקדאין זה חשוב במיוחד, אנחנו בדרך כלל מספרים את מה שעשינו, את מה שעשינו פעם. ומילות חיפוש, אנחנו נקדיש לזה עוד רגע כמה דקות, הם הדבר הכי קריטי, כי אם אני עכשיו מגייסת, אני מגייסת לפי המילות חיפוש. אני עכשיו צריכה מישהי שנגיד היא יועצת בחברת ייעוץ בתחום של ככה וככה, אז אני רושמת את זה ואת זה. ואם מילה עכשיו היא יועצת בחברת ייעוץ, אבל רוב הניסיון שלה מספר את מה שהיא עשתה לפני, ולא מספר את הניסיון הזה, אז בעצם היא בכלל לא תעלה לי, או היא לא תעלה לי מספיק פעמים, אוקיי? אז תשימו לב שאנחנו, לינקדאין מספר את העבר שלנו, וה-summary זה הזדמנות טובה לספר את ההווה, או אפילו את העתיד שלנו, של מה שנרצה שיחפשו אותנו עליו, אוקיי? עם המילות חיפוש האלה. זו הזדמנות טובה להראות אופי, זו הזדמנות טובה להראות אופי עגול, זה המקום שלכם להיות שנונים, זה המקום להיות מצחיקים, לא יותר מדי מצחיקים, לא יותר מדי שנונים, אבל להיות באמת עגולים. זה המקום להוסיף את ה-rich media, מה שאמרנו מתחת, כתבות שאתם קשורים אליהם, של העיבוד שלכם או משהו כזה, להגדיר את עצמכם במילים שלכם, וחוסם, אתה מוזמן להגיד, באמת תרגיש בנוח. אם אתה רוצה שאני אעצור ואני אגיד, אז אני זה, אבל אם אתה רוצה להתערב, תרגיש בנוח. והחלק השלישי זה ה-work. אתה רוצה להגיד? לא, אני שואל, זה אבי, אפשר לשאול שאלה? כן. לגבי החלק הראשון שהראית בהתחלה, כן. איך לינקדאין, אז נגיד, זה גם רלוונטי לכל חלק, אבל ספציפי לזה אני רוצה לדעת,
אם הרי עושים שינויים, סתם, במהלך... כן, כן. אפילו בתוך אם אתה נמצא בחברה לאורך זמן, ואתה עושה שינויים. האם, מה המשמעות של זה בשני כיוונים? אחד, מבחינת האלגוריתם של לינקדין, כאילו איך הם מתגמלים אותך ברמת החשיפה, ושתיים, איך אפשר גם למנוע, למשל, ששינוי מסוים יופץ לרשת שלך, זאת אומרת שזה יהיה רק שינוי, את יודעת, כן, כן, לגמרי. קוסמטי כזה, ושלא באמת, את יודעת, כי חד משמעית. שאני משנה, פתאום כל הלינקדין שלי מתחילים לשלוח לי הודעות. לגמרי, לגמרי. יש לך כפתור שם, כשאתה משנה פרטים, share with everybody or not. נכון. אז רק רציתי להגיד משהו, כי אבי, הזכרת לי עוד נושא. לינקדין זה פרופיל נושם, אוקיי? זה מה שיתרון, זה באמת יתרון גדול. אם עכשיו אני, נגיד כשעברתי למשל להייטק, אז מן הסתם כל הרקע החברתי שלי, אני לא השמטתי אותו, אבל אני הדגשתי בו, ואני ניסחתי אותו באופן שהוא מדבר את זה גם להמשך, אוקיי? אז זה פרופיל נושם. אם אתם עכשיו רושמים משהו בהדליין, אז בהחלט אתם יכולים לשנות אותו בהמשך, וגם לשנות אחורה, אוקיי? לא לשקר, לא להמציא, לא להגיד משהו שלא עשיתם, אבל אם עכשיו אני מנהלת קהילה בשגרירי רוטשילד, אוקיי? אם אני אפילו, לא משנה, ניהלתי את ארגון בוגרים, בסוף ניהלתי קהילת בוגרים, אז אני יכולה לרשום את זה, אתם יודעים, ארגון בוגרים, אני יכולה לרשום את זה קהילה, אני יכולה לרשום את זה engagement, שזו מילה שהיא גם מתאימה לעוד עולמות תוכן, אז כל הדברים האלה בהחלט תחזרו אחורה ותפנו, זה פרופיל נושם. לגבי זה שלא כולם יראו, אבי זה נקודה מעולה, ובאמת, כמו שחוסם אמר, יש שם פשוט כפתור כזה כשאתם משנים, רשום כאילו, זה ממש כזה סוויץ' כזה, אם to share או not to share, אז פשוט אל תשתפו, זה נכון, לא צריך שכל דבר יקפוץ לכולם, וזהו, לא זוכרת מה הייתה השאלה. יותר מוכר נגיד לעשות שיתוף כזה? זאת אומרת, אפשר לעשות, גם אם לא עושים שינוי, זאת אומרת, נשאר אותו סטטוס, אבל רוצים כאילו פתאום להקפיץ אותו לרשת שלך כדי שזה ייצר משהו, אז אפשר פשוט להפוך את זה לפאבליק? כן, אז פשוט אתה יכול אפילו להקליד את אותה מילה מחדש, ופשוט אז לעשות לזה share, ואז זה יקפיץ את זה כאילו מחדש. אבל אני רוצה להגיד שיש דרך הרבה יותר טובה להיות בתודעה של הרשת שלכם, ואנחנו נגיע אליה בחלק השלישי, שזה ממש עוד שנייה. אז רק לגבי הניסיון, וזה ממש חשוב, שזה בעצם איך לרשום את הניסיון המקצועי שלנו. אני מרגישה שאני צועקת כי יש כאלה שהם לא על מיוט, אז אני... זה מה שאני חזק מדי. אני אעבור על זה ואוריד את כולם למיוט. אוקיי, אז לגבי הניסיון עבודה שלנו, אז דיברנו על ההדליין, דיברנו על הסאמרי, על ההדליין, ועכשיו אנחנו מדברים על תוך הרובריקות של הניסיון. אז בעצם זה הליבה של הפרופיל לינקדאין שלנו, ויש שם איך כתוב הניסיון שלנו, אוקיי? הניסיון עצמו. עכשיו, ברוב המקרים, והטיפ הזה זה גם נכון לקורות חיים, זה נכון לתמיד. אז ברוב המקרים אנחנו פשוט רושמים את מה שעשינו, ורושמים כמה בולטים מתחת, אוקיי? אז שני דברים מאוד חשובים. עוד פעם, לקוח מעולם הכתיבה. בסדנת כתיבה, אני למדתי כתיבה, והביאו לנו לאחת הסדנאות את אגי משעול, אם אתם מכירים את המשוררת, והיא אהבה משפט שאני מאוד אוהבת ועד היום הוא הולך איתי. היא אמרה שלכתוב זה למחוק. פאוזה דרמטית. כי כשאנחנו כותבים משהו, אז אנחנו נורא נקשרים, ואז אנחנו לא מוחקים, ובסוף יוצא מהן איזה בליל כזה, וזה נורא נכון גם לניסיון מקצועי, אוקיי? זה באמת, לכתוב קורות חיים זה הרבה פעמים למחוק. כשאנחנו עושים משהו, אנחנו נקשרים לזה, אוקיי? אני הייתי 5 שנים מדריכה בקייטנת אומן צעיר, מה ככה אני מדברת על זה? התשובה היא כן, אוקיי? אנחנו רוצים שזה יהיה רלוונטי, אנחנו לא רוצים להתיש. לינקדאין לפחות זה לא כמו קורות חיים, כי אפשר לשים שם את כל הניסיון המקצועי ורק הנוכחי גלוי, אבל גם אז, כשאנחנו כותבים את הניסיון המקצועי שלנו, עבדתי כמעט 5 שנים בשגרירי רוטשילד, יש לי המון מה לכתוב, אבל אני לא אכתוב שם, אתם יודעים, מגילה של חצי עמוד. אז אני אתאר שם את הדברים הכי רלוונטיים לעיסוק הנוכחי שלי היום, או למה שהייתי הכי רוצה שימצאו אותי כרגע, אוקיי? אז זה דבר אחד. הדבר השני זה איך כותבים את הניסיון, איך כותבים את הבולטים האלה. ברוב המקרים אנשים פשוט רושמים את זה די שטוח, אוקיי? הייתי נגיד מנהלת הדרכה, אוקיי? אז נגיד פיתחתי תכנים, כתבתי תוכן, הובלתי מפגשים, יצרתי כנסים. אוקיי, זה לא רע, אבל זה גם לא ספציפי. כל מנהל הדרכה יכול לרשום את זה על עצמו. מה עושה אותי? אני, אוקיי? מה עושה אתכם? אתם. אז מה שעושה אותנו, וזו הנוסחה שגם אליה נשלח לכם כתבה יותר ארוכה, זו נוסחה שכתב ה-VPHR של גוגל, שהוא מציע, הוא כבר לא בתפקיד הזה, הוא בתפקידים אחרים, אבל זו כתבה בלינקדאין שאני מאוד אוהבת,
והיא מסבירה נוסחה ממש טובה, ושאלתי אחר כך עשרות אם לא מאות מגייסות, כי אני תמיד ממליצה עליה, אז רציתי לדעת שאני לא ממליצה סתם, והרבה מהן, כמעט כולם אמרו, גם כאלה שעובדות בגוגל היום, אמרו שזה באמת נוסחה ממש ממש טובה, שתעזור להם להבין את הספציפיות של האנשים. ומה הנוסחה הזו אומרת? היא בסוף אומרת, accomplished X is measured by Y by doing X, אוקיי? וכאן זה גם נותן אפילו את הדוגמה שאמרנו של להיות בוגרים של קו הזינוק, או של שגרירי רוטשילד, אוקיי? אני יכולה לרשום שהייתי בוגרת של ארגון, אבל אני יכולה לרשום שהייתי בוגרת של ארגון, הייתי רכזת והובלתי למעלה מ-120 מפגשים פרונטליים, ופיתחתי, לא יודעת מה, נגיד 50 מערכי תוכן, זה הרבה יותר, וזה בארגון שנבחרתי אליו, טופ, לא יודעת מה, 10% או משהו כזה, זה הרבה יותר מרשים וזה הרבה יותר ספציפי מכל מה שתיארתי לפני. אוקיי? אותו דבר על מנהלת ההדרכה שנתתי את הדוגמה. אז אם מישהי מפתחת תוכן, אז יכול להיות שהיא עסקה בפיתוח תוכן או בהובלת קבוצה, אבל אם אני רושמת דברים ספציפיים ומדידים, הם הרבה יותר מעבירים את המסר. ובטח אם אתם במגזר הפרטי, אז תרשמו את ממש, אתם יודעים, אני יכולה לתת, זה בני אחר כך חופשי להסתכל ממני, לקחת מה שאתם יכולים מהפרופיל שלי, אבל כשעבדתי בסטארט-אפ, והייתי שם אחראית על הניהול שיווק וניהול קהילות, אז אני יכולה לרשום את זה בשתי שורות, או להסביר מה זה התפקיד הזה. אבל הסברתי את זה שם, שבניתי קהילות שהיו בהן, קהילות של יוזרים באפליקציה, שהיו בהן למעלה מ-100,000 יוזרים אקטיביים, שעזרו לסטארט-אפ שלי לגייס למעלה מ$30 מיליון. אוקיי? אז אני לא אומרת שאני גייסתי $30 מיליון, אבל אני אומרת שעשיתי צעדים אקטיביים בחברה, הקמתי 5 מיקרו-קהילות כאלה, עם 100,000 יוזרים, שבסופו של דבר בתוך 3 שנים או בתוך שנה אפילו גייסנו למעלה מ$30 מיליון. אז הייתי ספציפית ואמרתי וסיפרתי, וגם השתמשתי שם בבאזוורד ספציפיות, לכל התעשייה, אם אני משאבי אנוש, אם אני במשפטים, אם אני עורכת דין, אז יש מילים ספציפיות, אוקיי? וזה עוזר לכם. אם אני במרקטינג, אז אני אשתמש בביטוי user acquisition, אני אשתמש בביטוי active user, כי לבן אדם שרוצה לגייס לתפקיד הזה, זה אומר משהו, אוקיי? אז תשימו לב, אל תתקעו סתם מילים, זה גם אני אומרת, כי בסוף כאילו תשתמשו באמת במילים אותנטיות. איך, זה תשאלו אותי, ושואלים אותי, איך אני אדע איזה מילים להשתמש, אז נגיד ששאלתם, אז אתם יכולים לעשות שני דברים. אתם יכולים ללכת ל-job description, לתפקיד שמעניין אתכם, אוקיי? לא כי אתם בכך רוצים להתמיין לאנשהו, אבל לראות איך אנשים מגדירים את זה. תיכנסו באמת, אם זה בחברות גדולות, אם אתם במגזר הפרטי, תיכנסו לראות איך חברה גדולה רושמת את התפקיד שלה, ותיקחו משם מילים לתפקיד שלכם, אוקיי? או רעיון אחר, באמת להסתכל על פרופילים של אנשים, בכלל לינקדאין זה פלטפורמה סטוקרית מדהימה, זה נותן מענה לכל המאוויים האנושיים, גם לרגל אחרי האנשים וגם לדעת מי יסתכל. אז פשוט תראו איך אנשים אחרים רושמים את זה, ובאמת תקבלו משם השראה, רעיונות, לא אחד לאחד, אלא פשוט באמת השראה. טוב, הדבר הבא, ממש ממש חשוב, search words, זה אולי הדבר הכי קריטי בלינקדאין, ואני תכף אתן לכם גם 2 דוגמאות ספציפיות לאיך זה נגיד עזר לי באופן אישי. אחד, המיקום שלכם. אם מישהו עבר נגיד לפורטוגל, או רוני באיטליה, אז כמובן לשנות את המיקום. זה דבר ממש ממש חשוב, כי הרבה פעמים אם מגייס, מחפש מועמד, או מישהו מחפש, עושה מה שנקרא תהליך vetting לספיקרס, אז הם עושים לפי המיקום. הדבר הראשון שהם יבדקו זה המיקום, כי הם לא בכלל רוצים עכשיו להטיס מישהו מכל מקום, אוקיי? אז אמרנו, buzzwords, תשמשו במילים שרלוונטיות לתעשייה שלכם, ותסתכלו איפה הם נמצאים. תעשו רשימות של עסקים ואנשים שאתם רוצים ללמוד מהם, להעריך אותם, ומהם תיקחו דוגמאות. טוב, זה כל מה שאמרתי עכשיו, שכחתי. וגם תשימו לב שהמילים שלכם, שהפרופיל שלכם, בטח אם עשיתם שינוי תעסוקתי, או פשוט גדלתם, אוקיי? כי פשוט עשיתם ניסיון תעסוקתי, שהוא לא מספר רק אני אומרת מי שאני רואה פה מולי, כן? את אבי של פעם, אוקיי? אם אבי עכשיו במגזר, היא עכשיו בעולם הטכנולוגי, ולפני זה היא הייתה בעיקר בעולם של משפטים, אז היא לא רוצה שהפרופיל שלה רק יספר את הרקע המשפטי. אוקיי? אז איך עושים את זה? יכולה לחזור אחורה ולטבל את זה במילים אחרות, או פשוט לנסח את זה אחרת. אני אתן דוגמה, עוד פעם, שקל לי לתת. נגיד תפקיד של מנהל קהילה,
בעברית אנחנו משתמשים בביטוי הזה, מנהל קהילה, מפתח קהילה, ובאנגלית זה לא ככה, כאילו מי שרשום community manager, כמעט אין את הביטוי הזה. זה נקרא נגיד community engagement, או community builder, אוקיי? אז זה העולמות האלה. אז פשוט תשימו לב שאתם משתמשים בטרמינולוגיה הנכונה על המקצוע שלכם. טוב, אני ממשיכה הלאה. אז כאמור, אתם יכולים, כל אחד יכול לבדוק, אמרנו שאנחנו צריכים להסתכל על עצמנו כמו עסק, ואתם באמת יכולים לראות, כשאתם נכנסים לפרופיל שלכם, אתם יכולים לראות איזה מילות חיפוש המחפשים שלכם השתמשו כדי שהם מצאו אתכם, אוקיי? אז אמרנו, אם עכשיו אני מפיקה כנס, ואני רוצה להביא יזמת אישה, אז נגיד אני ארשום female, entrepreneur, public speaker, לא יודעת מה, משהו כזה, אז זה יביא לי תוצאות. אז אחר כך, אם נגיד חיפשו אותי ולי היה רשום public speaker, אז אצלי זה יראה שזה ככה חיפשו אותי. מה שהבנתי מה אני רוצה להגיד. אז אתם יכולים לראות, ולדעתי זה לא רק בפרימיום אקאונט, אבל בפרימיום אקאונט אתם ממש גם יכולים לראות את המילות חיפוש. וזה עוד משהו שרציתי להראות לכם. למגייסים ולמגייסות, אני לא יודעת אם יש כאן איתנו בשיחה HRיות או HRים, הם רואים את זה אחר לחלוטין. יש להם כלי מאוד מאוד חזק בלינקדאין, מאוד חזק במילות חיפוש שלו, ככה הם עושים, אוקיי? כשעבדתי באי-ביי, שזה היה התפקיד הקודם שלי, אז ישבתי, אני והמגייסות כאילו ישבנו ממש ביחד, וככה הם עשו, כאילו כל מועמד, זה הייתה הדרך, הם פשוט רשמו את המילות חיפוש, וככה הם חיפשו מועמדים, ולכן זה ממש ספציפי, אוקיי? אם מישהו עכשיו מחפש את פיתוח עסקי לתת תחום, אז זה המילים שהיא תרשום שם. אז רק שתראו את ההבדל הזה. וכאן רציתי לתת שתי דוגמאות, ממש באופן אישי, אני באמת ספר פתוח בכלל בתוכן שלי, כי אני באמת חושבת שזה בסוף היום זה לא ידע מוחלט, זה אסטרטגיות, ואני שמחה לחלוק כאילו כל מיני אסטרטגיות. אז קיבלתי שתי הודעות ב-29 לאוקטובר. מי שרוצה לנחש מה קרה ב-29 לאוקטובר השנה, שקיבלתי את שתי ההודעות האלה, אני לא יודעת אם אני אפילו יכולה לראות את הצ'אט, אז נגיד שניחשתם, ונגיד שניחשתם נכון, אז ב-29 לאוקטובר זה בעצם היה חודשיים אחרי שעברתי לארצות הברית, ושיניתי את המיקום. תדאם. אז פשוט שיניתי את המיקום שלי לוושינגטון DC, ואז בעצם קיבלתי שתי הזדמנויות. אחת הייתה מזילו, שזו חברה מטורפת באמת, כאילו זה כמו הגוגל של הנדל"ן באמריקה, והוא פנה אליי, כי הם חיפשו דירקטור של employer branding, אוקיי? עכשיו, למה הוא פנה אליי לדבר הזה? מסיבה מאוד פשוטה, כי employer branding זה מה שעשיתי באי-ביי, זה היום מקצוע מאוד מאוד חם ומאוד מאוד בצמיחה, שגם זה, דרך אגב, יכולתי להשתמש בכל מיני דרכים, כי בסוף רוב התפקידים שלנו כנראה שיש להם כמה טייטלים או כמה אזורים. אז אני שם, כי כשהייתי באי-ביי, הייתי תחת חדשנות. אז הייתי יכולה להגיד שנגיד הייתי innovation manager, אז הייתי יכולה להשתמש נגיד בביטוי הזה, אבל השתמשתי בביטוי מאוד ספציפי לעולם תוכן שאני רוצה להתפתח בו, ולכן זה קפץ. אז הוא כנראה מה שהוא עשה, המגייס הזה, הוא פשוט רשם בשורת חיפוש, תכף ניכנס לזה ביד, אתם יודעים מה אני אראה לכם עכשיו. במקום לדבר על, נדבר את, סורי על הדיליי, אז כשאני נכנסת נגיד ללינקדאין, לא משנה מה אני רוצה לחפש, נגיד, כשעברתי לפה, אז חיפשתי נגיד את APAC, כי זה ארגון גדול ב-DC, ורציתי, לא יודעת מה, לראות איזה אנשים עובדים פה, אז רשמתי פה APAC, ואז אני יכולה לחפש את זה או לפי אנשים, שזה אנשים שעובדים שם, או לפי עבודות, אם אני רוצה לראות איזה עבודות יש שם, או לפי החברה עצמה. ואז היום לכל חברה, ואני אומרת לכם, זה גם בישראל, אני מראה לכם הרבה דוגמאות מכאן כי אני כאן, אבל זה גם בישראל, אז כשנכנסתי לפרופיל של החברה, זה גם מראה לי את האנשים שעובדים שם. ואז אני יכולה פשוט להיכנס ובאמת להציע להם. אז המגייס הזה בואו נציע לו. המגייס הזה שפנה אליי, מה שהוא עשה בגדול, הוא פשוט רשם employer branding, הוא רשם ארצות הברית, ואני מנחשת, אני לא יודעת, שהוא גם רשם Fortune 500, שכאילו eBay זה אחת מהחברות שעדיין כאילו נמצאות בפייל הזה, וככה הוא הגיע אליי. אני רואה שיש שאלות, אז אני רק אסיים את הדוגמה הזו, ואז אני אסתכל על השאלות. והדוגמה השנייה שרציתי לתת, דרך אגב, לצערי, למרות שזו הייתה הצעה מדהימה,
זה לא היה לי רלוונטי בגלל שאני בדיוק הגעתי לכאן עם עבודה וגם ויזה שלי, אבל עדיין כאילו לא מזיק לשמוע. וההצעה השנייה שקיבלתי הייתה מישהי בשם קריסטין, והיא אמרה לי שהנה, היא אמרה, I am vetting speakers for our 9th annual international internal communication, בלה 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 בלה. אז היא פנתה אליי, כי פשוט היא בונה כנס, הם חברה שמפיקה כנסים, אני אומרת לכם שזה קורה גם בישראל וגם בארצות הברית, ובפרופיל שלי היה רשום internal communication, והיא בונה כנס של אנשים שמתעסקים ב-internal communication, והיא פנתה אליי ובאמת הציעה לי את ההצעה הזו של לבוא לדבר, וכמובן הייתה התכתבות שלמה, וזה הודעות ממש מגניבות, כי בגלל שמקבלים גם כל כך הרבה ספאם, אני כזה לפעמים לא יודעת זה ספאם, זה אמיתי, רוצים, כי יש הרבה פישינג מחוכם כזה, של כאילו, לשלוח לכם כאילו הזמנות לכנס או לאיזה זה, אבל בעצם פשוט רוצים שתשלמו על משהו, אבל זה היה ג'נואין לחלוטין, ובאמת טסתי לארצות שם ממש לפני הקורונה זה היה, וזה היה באמת הזדמנות כאילו מתוך הלינקדאין. אוקיי, אז אני רק מסתכלת שנייה על השאלות. שאלו איך אפשר לראות איזה מילות חיפוש הובילו אליי, אז אמרתי שאתם נכנסים לפרופיל שלכם, בתוך הדאטה שלכם אתם יכולים לראות איזה מילות חיפוש חיפשו כדי להגיע אליכם, וגם כשמישהו, בואו נראה לכם רגע את זה בלייב, כשמישהו מציע לנו חברות, רגע, כשמישהו מציע לנו חברות בלינקדאין, קונקשן מה שנקרא, אז אתם יכולים לראות, זה אומר לכם איך מצאו אתכם, כאילו איך הוא מצא אתכם, כאילו find you through דרך העמוד הראשי, מצא אתכם דרך זה. הנה, זה מישהי מההרצאה הקודמת שעכשיו עשיתי, אז היא, ככה זה, אני רוצה לראות אם יש עוד, אם זה עוד מראה את זה. אוקיי, אז רגע, אני שנייה חוזרת ואז... איפה הדאטה שלנו? תכף נגיע להסתכל על הדאטה, זה חכו שנייה. רגע, אני רק רוצה להחזיר את הצ'אט שוב כדי שאני אראה עוד התייחסויות. אז המילות חיפוש אנחנו נגיד את זה שוב ישר. אני לא מצאת את החלק של ההמצאות בפרופיל, אז אנחנו ניכנס גם לזה עוד רגע. אוקיי, בטעות ערכתי גם את הפרופיל שלי תוך כדי שאני מראה לכם את הדוגמאות, אל תדאגו, אחרי זה אני אתקן. אוקיי, בסדר. טוב. אז אם יש עוד שאלות תרשמו ואני אתייחס אליהם תוך כדי. אז עכשיו אמרנו personal branding זה נושא שלם, לא אעמיק בו כרגע, כי זה הרצאה שלמה בפני עצמה, אבל אני כן רוצה להגיד שנייה על הלינקדאין משהו ואיך זה יכול לשמש אתכם. בסוף, זה כלי, אוקיי, הרבה מהדברים החשובים נאמרים עלינו כשאנחנו לא בחדר, אוקיי? אם עכשיו אני נכנסת לרעיון עבודה ואני יוצאת, ההחלטה לגביי מתקבלת כשאני לא שם. אם יש עכשיו קיצוצים, וזו דוגמה שאני תמיד נותנת, שעבדתי באיביי, חודשיים אחרי שהצטרפתי, המניה ירדה ב-0.03%, זה נשמע קצת אבל זה המון, והיה קיצוץ של 20% מהכוח אדם. כל ההחלטות האלה התקיימו כשאני לא הייתי בחדר, החליטו להשאיר אותי כשאני לא הייתי בחדר. אני הייתי צריכה לפטר עובדות שלי, והיה לנו דיון מי מהצוות כשהם לא היו בחדר. אז בסוף הרבה מהפרסונל ברנדינג והדברים האחרים שאנחנו עושים, הם יעזרו לספר את הסיפור שלכם גם כשאתם לא נמצאות שם, גם כשאנחנו לא נמצאים שם. תהיו ידועים במשהו. אם אתם עכשיו, נגיד, עוסקים בדיגיטל מרקטינג כלשהו, נגיד אתם מומחים לסושיאל מדיה, אוקיי? זה מה שאתם עושים, זה העבודה שלכם. ואתם מאוד אוהבים, אל תצחקו, סטוריז באינסטגרם. מי שעוקב לך יודע שאני ממש אוהבת, אני ממש נהנית. אם יש מישהו שהם בסושיאל מדיה והם יהפכו להיות מומחים בסטוריז באינסטגרם, מצחיק ככל שזה יישמע, אני מבטיחה לכם שתהיה להם יותר עבודה מאשר רק להיות סושיאל מדיה. אם הם סושיאל מדיה והם ספיישלייז עם אינסטגרם סטוריז, זה מייצר להם יותר הזדמנויות. אוקיי? אז תנסו לראות אם יש לכם סאב אקספרטיז, ותנסו בעצם לספר את הסיפור הזה בתוך הפרופיל שלכם. יזמות, מיקרו-יזמות, נתת פה את הדוגמה של דנה ונועה, שיותר מתארים ותזה שכתבתי על עגנון, וכל מקום שאני מגיעה אליו זה תמיד כאילו משהו שמלווה אותי, וזה הרבה פעמים לא רק משהו שאתם מקימים, הרבה פעמים אתם, אני יודעת שיש פה שמתנדבים ב-Fuck Up Nights, או ב-Wise, ההרצאות האלה בלילה, או כל מיני ארגונים כאלה, וזה דברים שבאמת יכולים להוסיף לכם לפרופיל, לפעמים זה גם בתוך מקום העבודה שלכם. כשעבדתי, עוד פעם, באיביי היה בחור בשם נועם, התחלנו לעבוד באותו זמן, והוא אמר שהוא משתגע מזה שאנחנו 300 אנשים, 2 קומות ענקיות, והוא לא יודע מה אחרים עושים, הוא התחיל מיזם.
כשאנשים מספרים בזמן ארוחת הצהריים, מדברים ברקע, אנשים מספרים בזמן ארוחת הצהריים מה הם עובדים, על מה הם עובדים עכשיו, וזה ממש התחיל מצחיק כזה, כאילו, מיזם שמישהו אחד יזם, אבל זה אחר כך הפך להיות מסורת, וכולם הכירו אותו בתור נועה מהמיטאפים, כי כבר זה ממש הפך להיות חלק מהארגון. אז זה לא שלא יפטרו אותו בגלל זה, אבל זה נותן לו עוד אקסטרה טאץ', וכמובן לספר את הדברים האלה שאתם עושים. אוקיי, אני עוברת הלאה. שאלו אם המגייסים, אוקיי, שאלו עוד שאלה שאני תכף אתייחס אליה. פה רציתי לתת עוד 2 דוגמאות שלי חשוב הרבה פעמים לספר בסיפור האישי שלי שאני מדברת מול קהל, שאני מתעסקת ביזמות, ב-Women Entrepreneur, וכאן נתתי עוד 2 דוגמאות לכנס שהזמין אותי, ועוד מישהי שעשתה אירוע בישראל, הם בכלל היו חברה מלונדון, לדעתי חיפשה נשים מרצות, כי זה היה אירוע שהיו בו רק מרצים גברים, ואני, אז כנראה שהיא לא מצאה זה, אבל בגלל שהשכלתי לשים פאבליק ספיקר ואנטרפרנור וזה, אז היא פנתה אליי. ופה רציתי הדוגמה שנייה לתת, שדן לבנו, אפילו שזה מיזם שהוא כולו בעברית, פתחתי לו פרופיל בתוך לינקדאין, ואני זוכרת שאבי קאץ, אם הוא עדיין איתנו בשיחה, שהוא בתור סטודנט ברוטשילד, פנה אלינו שאנחנו נפתח עמוד לינקדאין לרוטשילד, כדי שכשנשים את הפרופיל שלנו, אז בעצם זה יופיע לא בתור ריבוע אפור כזה, אלא בתור ארגון ממש. אז זה כזה עוד איזה משהו. אוקיי, אז עכשיו שאלו אותי הרבה על הדאטה ואני מגיעה לזה. אני אוהבת את הביטוי הזה של you're not a businessman, you are a businessman, you're not a businesswoman, you are a businesswoman, you are a business lady. אז אנחנו הארגון של עצמנו, אנחנו העסק של עצמנו, אוקיי? גם אם אנחנו שכירים. מעבר לזה שהעולם ממש משתנה, ויש לי מלא נתונים כמה שאתם רוצים, שעד 20, 30, 50% מהאוכלוסייה יהיו עצמאיים, וזה לא רק עצמאים, אלא גם עצמאים, אוקיי? אז אני לא נכנסת לעומק בזה, אבל אני כן רוצה שתחשבו על זה כל הזמן, שאתם העסק של עצמכם. אם פעם אנשים עבדו רק בשביל מקום העבודה, היום אתם גם עובדים בשביל עצמכם, זה לא סותר. אתם תהיו מצוינים במה שאתם עושים, ואילה ואני לא מזמן היה לנו דיון שלם על זה, אבל תוך כדי גם תדאגו להשאיר את הזמן של אפילו הדבר המצחיק הזה, כמו לדבר בכנסים. תדחפו את עצמכם, גם אם אתם שכירים בארגון גדול. בדרך כלל, הבכירים אין להם זמן ללכת לדבר בכל הכנסים, והרבה פעמים מחפשים מישהו. אז או שתציעו את עצמכם, או שתפנו בעצמכם כאילו לכנסים, ותשימו את עצמכם על הבמה. בהחלט, גם כשאתם בתוך ארגון, עם מישהי, סליחה, הילה שאני נדבקת אלייך, כי פשוט אני רואה אותך, אבל נגיד אם הילה יועצת בדלויט, אז אנשים הרבה פעמים יזמינו את דלויט, לא משנה, סליחה על זה, לא משנה אם זה הילה או אבי, הם רוצים להביא את הברנד הזה, אז להציע אפילו את עצמנו, אוקיי? גם אנחנו שכירים באיזשהו מקום. אוקיי. אוקיי, אז עכשיו לגבי הדאטה של עצמי. אז איך מוצאים את הדאטה? אז יש לכל אחד מאיתנו דשבורד פרטי כזה, בתוך הלינקדאין שלנו. בעצם כשאנחנו גוללים בתוך הפיד, רואים את הריבוע הזה, שזה כמה אנשים נגיד הסתכלו בפרופיל שלכם, כמה היה לכם צפיות לפוסטים, כמה פעמים הופעתם בחיפוש בזמן האחרון. חוסם, אם אתם רוצים לשלוח לנו צילום מסך שלך, אני בטוחה שזה מאוד מרשים, אז תרגיש חופשי לשלוח לנו צילום מסך של המספרים שלך. עוד פעם, לא צריך לדבק על זה באובססיביות, אוקיי? אבל זה כן יכול לתת לנו מידע. פה בצד ימין אתם יכולים לראות באמת איפה המחפשים שלכם עובדים, אוקיי? אני רגע אראה לכם את זה בלייב. ואז אחרי זה נעבור לחלק האחרון של השאלות והקונקשנים, ונסיים, ואם תרצו ויהיו לכם שאלות, אז זה כיף. אז כשאתם בתוך הפרופיל שלכם, אז יש את החלק הזה שהוא בעצם, בעצם של הדשבורד שלכם, שדרך אגב כאן, לא הראיתי את זה קודם, כשאתם, טוב, זה בעצם אני אראה בחיפוש עבודה. אז אתם בעצם יכולים לראות את המספרים לגביכם ואת המידע לגביכם, ואתם יכולים לראות גם איפה המחפשים שלכם בעיקר עובדים, מן הסתם הרבה יהיו כאילו מעכשיו, כי אנחנו תוך כדי השיחה. זה ממש מראה לכם, כאילו, טוב, זה מראה דרך הפרימיום, וזה עוד לא שאלו אותי, אבל מלא פעמים שואלים אותי, אז האם כדאי לשלם על פרימיום? בכללי, כאילו, אני מדי פעם פשוט עושה את זה. אני מדי פעם, נגיד לאיזה חודש או חודשיים או משהו כזה, אני כן נותנת אני כן משתמשת בכלי הזה, כשמחפשים עבודה אולי יותר מאי פעם,
אבל אני כן משתמשת באפשרות הזו של הפרימיום, בעיקר באמת בשביל לראות את הדברים האלה, למרות שגם ככה זה עדיין נותן לכם די הרבה מידע. אז, אוי, סליחה, תהילה, זה נלחץ עלייך. רגע, אני רואה ששואלים שאלות, אז אני אסתכל תוך כדי, כי אולי זה על זה. אוקיי, שואלים על רוטשילד. אז ככה אתם יכולים לראות את הדאטה של עצמכם, ואתם יכולים לראות גם איפה המחפשים שלכם עובדים. אז אני רגע חוזרת להרצאה, רק כי אני רוצה להשלים את כל המהלך, ואז נחזור אולי שוב לשאלות. אז אתם יכולים כאמור לראות את כל המידע הזה לגביכם. ועכשיו החלק השלישי והאחרון, וזה בעצם הממש כלים, אוקיי? איך לתפעל את זה, איך לדאוג, איך בעצם לייצר לכם איזושהי נוכחות, ואני אגיד את זה, כמו שאני אומרת בשאר ההרצאות, זה לא שאתם צריכים מעכשיו להתעסק כל היום בלינקדאין. קודם כל, אם בכלל, סושיאל מדיה, אם זה לא בדם שלכם, זה לא מעניין אתכם וזה לא יקרה, אז בסדר, אבל תזכרו שזה בסוף זה כלי חינם. אז זה לא שלא תמצאו עבודה בלי זה, פשוט יהיה לכם יותר הזדמנות. אז איך מייצרים פרופיל אקטיבי שמעודד נראות ומייצר לכם הזדמנויות? אז ההמלצה שלי היא כן לכתוב פוסטים ומאמרים. אם אתם רוצים תוכנית עבודה, אז הייתי אומרת שנגיד פוסט בשבוע ומאמר בחודש, משהו כזה, אתם יכולים גם פחות, אוקיי? אין לכם זמן, זה בסדר. פוסטים בלינקדאין, תודה לאל, הם ממש קצרים, הם מוגבלים ל-1,300 תווים, זה בערך 2 פסקאות קצרות כאלה. ממש מזל, לשני הצדדים למי שצריך לקרוא את זה, זה לא כמו בפייסבוק שיש לכם see more, ואז נפתח לכם עוד טאב ומגילה שלמה, אבל מה שיותר חשוב לגבי פוסטים ומאמרים, שצריך להיות בהם תוכן. תוכן. פוסט בלינקדאין זה לא פוסט בפייסבוק. זה לא מעניין אם הייתם בים, זה לא מעניין, אפילו, שימו לב, אפילו אם נתתם הרצאה, אוקיי? אם עכשיו עשיתי הרצאה לשגרירי רוטשילד, לקרן רוטשילד, לכך זה... אולי זה מרשים, אוקיי? אולי אני רוצה לשתף את זה כי אני רוצה שאנשים ידעו, אבל זה לא מעניין, פייר, אוקיי? ואתם צריכים לעשות שזה יהיה מעניין. אנשים, כאמור, באים ללינקדאין כדי להתפתח מקצועית. ולכן, כמעט תמיד תנסו שהפוסטים שלכם, אני בעצם קצת גלשתי לבא, אז אני אחזור אחר כך, אז אני עכשיו בזה. תנסו שהתוכן שלכם, הוא ייצר עניין, אוקיי? שיטה יחסית ממש קלה, אוקיי? נגיד, עכשיו דיברתם באיזשהו כנס, או התחלתם עבודה חדשה, אז בסדר, אז תשתפו שהתחלתם לעבוד בעמותה ממש מגניבה, או בארגון ממש גדול, אבל תשימו 3 טיפים שיעזרו לכם למצוא את העבודה שלכם, או 3 דברים שאתם לוקחים איתכם מהעבודה הקודמת שלכם לעבודה החדשה, וככה אתם גם מרימים למקום הקודם, וגם אתם מרימים למקום הבא, וגם משתפים עם הקהילה, אוקיי? אז אתם עשיתם את כל הדברים האלה מבלי לצאת שחצניים או שטוחים, אוקיי? אז בדקו גם, עשו כזה מחקר, וראו שהמילים שהפוסטים הכי פופולריים, בדקו את 10,000 פוסטים הכי פופולריים בלינקדאין, וראו שהרבה מהם היו do X for, אוקיי? איך להשיג יותר לקוחות, איך להימנע מכישלון, אוקיי? איך להצליח במקום עבודה חדש. אז כל הדברים האלה באמת שהם עובדים טוב, גם תחשבו על עצמנו, אנחנו נהנים לצרוך ככה מידע ופוסטים קצרים, תחלקו כמובן תובנות, תהיו אנושיים תוך כדי, זו הפירמידה שהזכרתי קודם. זו פירמידה שהיא נכונה לרוב סושיאל מדיה, אבל ללינקדאין היא במיוחד נכונה. רוב האנשים, ב-90% הם ה-lurkers, אוקיי? הם הגוללים, כן? גוללים. ה-contributors זה בעצם, נגיד, מגיבים, שעושים לייקים, אני חושבת שבישראל יש אנשים יותר פעילים, אבל מה שבטוח, creator זה החלק הכי צר בפירמידה. במיוחד בלינקדאין, אם אתם תייצרו תוכן, אתם תהיו ממש, יכולים באמת להיות שם מובילי דעה, יחסית לייצר לעצמכם קהילת עניין. עכשיו אני רגע חוזרת לקודם, אז איך עוד לייצר פרופיל אקטיבי? השעות הפופולריות לפרסם, בניגוד לרשתות חברתיות אחרות, הן לא בשעות הערב, אוקיי? פייסבוק למשל, השעות הכי חמות בישראל זה אמצע שבוע נגיד, רביעי, חמישי, או שישי בצהריים אפילו, בשעות הערב, אבל לינקדאין זה רשת עבודה מקצועית, אוקיי? אז אל תשימו שם פוסטים בשבת, זה גם, או בסוף שבוע, כן? זה גם לא נראה משהו, וזה גם כאילו, אתם יודעים, זה קצת כזה מה הקשר לפרסם פוסט מקצועי. זה הכי פופולרי בשעות העבודה, אוקיי? אז תדעו בשעות הבוקר ובימי השבוע. תהיו קביעים, תוסיפו תמונות שהן לא סטוקיות,
אוקיי? אני כן אומרת, אם אתם רוצים להדר שלכם, תיכנסו ל-Unsplash, בטח כולכם מכירים, זה אתר מאוד טוב לתמונות חינמיות, לתמונת הדר שלכם, אם אין לכם משהו שלכם. אבל אם עכשיו דיברתם, אם עכשיו עשיתם איזושהי פגישת עבודה, או נגיד במסגרת העבודה המקצועית שלכם אפילו, הייתה לכם פגישה מעניינת, אז תצלמו עם הבן אדם שהייתם איתו, ותשימו נגיד את התמונה הזו ותספרו את הסיפור, אוקיי? וזה קצת מה שאבי שאל על האלגוריתם של לינקדאין, אז לינקדאין בהחלט מתגמל אתכם על להישאר בפלטפורמה. לכן, אם אתם כותבים פוסטים, ובפוסטים אתם שולחים לסרטון ביוטיוב, או שולחים אנשים לאתר אינטרנט של הארגון שלכם או של החברה שלכם, big no, אוקיי? לינקדאין לא רוצה שאתם תשלחו את האנשים שלה החוצה מהפלטפורמה. לכן ההמלצה שלי, אם אתם כותבים, נגיד בלוג, ההבדל בין מאמר לבין פוסט, זה שבסוף מאמר הוא פשוט פוסט ארוך, שמאוד קל לכתוב, מאוד יפה. אני אולי אראה לכם דוגמאות שנייה. אם יש צורך, תרשמו לי בשאלות, ואני תכף אראה לכם מאמר לינקדאין. אז פשוט תרשמו אותו מחדש. אם אתם בלוגרים, אני באמת ממליצה לכם, פעם בחודש זה לא נורא, זה לא ייקח לכם טראפיק מטורף, תרשמו את הפוסט שלכם, את המאמר שלכם בתוך הפרופיל שלכם בלינקדאין, ותשאירו אנשים בפלטפורמה, זה מתגמל, אוקיי? ועוד הערה ממש חשובה, הערות מייצרות תוכן. בפרופיל שלנו, אני כן אעצור שנייה כדי להראות את זה, כי זה כל כך חשוב ואני לא הראיתי לכם את זה קודם. אם עכשיו אני נכנסת ומגיבה לפוסט של הדר גדליה, או של בוסמת, או משהו כזה, זה מופיע בפרופיל שלי, זה דבר ממש חשוב. אז אני אומרת, כן תהיו אקטיביים, אבל תשימו הערות יחסית עם תוכן, אוקיי? ולכן גם כשאני מנסה כזה להרים לאנשים אחרים ולהגיב על הפוסטים שלהם, עם כל מה שהם רושמים זה, הארגון שלנו עשה מבצע חדש, הנה, תיכנסו לכתבה הזו ותקראו, אז לא, אז אין לי מה להגיב, אני לא אכנס עכשיו לכתבה אחרת לקרוא, אבל אם נגיד יפתח שהיה פה מקודם, מספר על המיזם שלו, על העמותה שלו, והוא רושם שם ציטוט ספציפי, או 3 דברים שהם עכשיו עשו, אז אני יכולה להגיב ספציפית. ולמה זה חשוב? כי כשאני מגיבה זה אחר כך מופיע. אתם רואים את האקטיביטי שלי, הכל כמעט זה הערות שאני כתבתי, וכמובן שאתם יכולים לראות כשמישהו מבחוץ רואה את זה, אז הוא רואה גם את ההערות שלי, והוא רואה גם את התוכן שאני יצרתי. זה במה שהראיתי לכם מקודם, בלינק של מקודם. אז אם אני הגבתי למישהו, זה מראה את ההערה שלי, אוקיי? אז זהו, עכשיו אני חוזרת, אנחנו כבר מתקרבים לסיום, אני יודעת שאנחנו כבר לקראת סיום. אז זה נוכחות פעילה, זה איך לכתוב בתוכן, עכשיו איך ליצור קשרים, זה גם שאלה שהמון שואלים אותי, איך בעצם יוצרים קונקטינג לאנשים. אז כמה דרכים, כשלפני הכל, הכי חשוב, זה לא, אוקיי? זה לא פשוט רנדומלית, זה לא. קודם כל כי אתם תחסמו. אם אתם תעשו 20 פעמים רצוף, 20-30 פעמים, אמרת לכם מניסיון כי ניסיתי, רציתי לראות מה קורה, זה פשוט חוסם אתכם. זה לא נותן לכם לעבור הלאה, וגם זה יכול לחסום אתכם אפילו לשבוע או לכמה ימים, וגם זה פשוט לא עוזר לכם לרשת, אוקיי? אז הדרך לעשות את זה היא כמה דברים. כמובן להוסיף באופן אקטיבי, לא רק שיוסיפו לכם, אתם יכולים לעשות את זה לפי מיקום, ראיתי מקודם, DC או אפילו בתוך ישראל, עברתי מקום, עבדתי באי-ביי, זה באזור תעשייה נתניה, אז אולי אני גם רוצה לראות איזה עוד חברות יש לידם, אוקיי? אם אני עכשיו בתעשייה מסוימת, אם אני עובדת בג'וינט, בארגון שהוא תומך, אוקיי? איזשהו non-profit, אז אני יכולה להיכנס לראות עוד ארגונים דומים, ולהציע לאנשים שעובדים בארגונים. ראיתי מקודם, אני נכנסת לעמוד של ארגון, הזכרתי מקודם את דלויט, אני נכנסת לדלויט, אני לוחצת, זה מראה לי, נגיד, עובדים שם, לא יודעת מה, נגיד, 7,000 אנשים, וזה יראה לי 20 אנשים שאת מכירה שעובדים שם, אוקיי? כי נכון, אתם יודעים שהוא מראה לכם לא רק את המעגל הראשון, את המעגל השני ואת המעגל השלישי, ובעצם את החופפים שלכם. אז להוסיף בצורה אקטיבית. תוסיפו אנשי HR וריקרוטינג, זה תמיד טוב, אוקיי? תמיד טוב שאתם תהיו ברשת שלהם, שאתם תהיו באזור שלהם, כי זה אנשים שמחפשים. כמו שאמרנו, זה רשת, זה מערכת יחסים ארוכת טווח, אוקיי? לינקדאין זה ארוך טווח, אז זה לא רק עכשיו, זה לא דברים שיצאו לי היום, זה דברים שיכולים גם לקרות בעוד שנה, שנתיים, חודש. וזה גם נכון מאוד בתקופת הקורונה. אני עושה הרבה הרצאות
כאילו, עכשיו מזמינים אותי באופן טבעי של בעצם איך למצוא עבודה, מה מחכה לנו ביום שאחרי, אז אם תרצו נדבר גם על זה, אבל יחזרו לגייס, אוקיי? השמש עוד תזרח, אנשים יצטרכו, אנשים שיעבדו, גם אם תהיה האטה, אז אתם לא צריכים, צריכות, ואנחנו לא צריכים לפחד מזה. זה זמן דווקא מעולה לבנות את הקשרים בדיוק בשביל היום שאחרי, כבר עכשיו. אוקיי? אבל עכשיו בצורה מעודנת, כאילו לא בהכרח לפנות לאנשים ולבקש מהם עבודה. כמעט אף פעם אל תפנו לאנשים בשביל לבקש מהם בהכרח עבודה. וחברות שאתם מעריכים, אני באמת ממליצה על זה. אם יש סטארט-אפ שאתם אוהבים, אם יש עמותה שאתם אוהבים, תפנו למייסדים שלה, תפנו לאנשים שהקימו אותה, ותגידו, וואו, שמעתי כל כך הרבה על שגרירי רוטשילד, זה ארגון שאני ממש מעריכה, כל הכבוד. אל תבקשו מהם עבודה, אל תבקשו מהם כלום, פשוט תגידו להם בצורה כנה. אוקיי? לא מתחנפת, משהו שאתם מעריכים בארגון שלהם, אוקיי? ואני עוד פעם אומרת מניסיון של אנשים שאני ליוויתי, מניסיון אישי שלי, זה באמת מייצר קשרים, אוקיי? ואני עכשיו הולכת לספר לכם סיפור אמיתי. אחרי עוד עדיין אני חושבת סיפור אמיתי. זה עוד דבר חשוב. ה-direct messaging הזה, זה דבר כל כך משמעותי בכל מה שקשור ללינקדאין. אנשים היום באמת שמעדיפים, במיוחד שאנשים שרוצים שאני אעזור להם להגיע למשרה כלשהי, אז הם מבקשים שאני אעביר את הקורות חיים שלהם. ומלא פעמים אני אומרת למגייסת, יש לי המלצה מעולה, מה לעשות? היא אומרת, שלחי לי פרופיל לינקדאין, ולפעמים אני נבוכה לשלוח את הפרופיל לינקדאין שלהם, אוקיי? כי הוא לא מעודכן, אז כאילו זה בסה, כי על זה המסתכלות. אז תדעו שבהודעות זה דרך ממש טובה לתקשר עם אנשים, הרבה יותר מאימייל, כמו הציטוט פה של סת גודלין, מי שמכיר אותו, שהאנשים שאתם הכי רוצים להגיע אליהם, הם האנשים שבדיפולט מוחקים את האימיילים, ובחיי שאנשים הכי בכירים והכי מעניינים שאתם יכולים לחשוב עליהם, קוראים יותר הודעות בלינקדאין מאשר אימיילים, כי אימיילים מקבלים 800, ולינקדאין זה 2 שורות, אז הם יכולים לקרוא את זה. אז עכשיו אתם יכולים לשאול אותי. אז איך אני כותבת הודעה טובה? אמרת לי לא להשתמש אמרתי לא להשתמש בהודעות גנריות, אז אני אומרת לכם עוד פעם, אל תשתמשו בהודעות גנריות, תשתמשו בכל מיני חיבורים כאלה, אוקיי? למשל, נתתי פה כמה דוגמאות, וגם לזה אני אשלח לכם לינק עם מאמר שלם, עם עוד דוגמאות, אבל כמה דברים, הנה, הכי קונקרטיים. למשל, אם עכשיו אני פונה למישהי או לארגון, ואני אומרת, ראיתי שאנחנו חברים משותפים של הדר גדליה, איזה קטע עבדתי איתה. אני שמעתי אותך מדברת בכנס של, היה ממש נעים להכיר בכנס של דה-מרקר, אני אשמח להישאר בקשר, או שמעתי את ההרצאה שלך, והיה ממש מעניין, במיוחד הדליק אותי ככה וככה. זוכרים את עקרון הספציפיות, ספציפיות, ככה אנחנו מייצרים חיבור ואמינות. איך מצאתי את הפרופיל שלך? אני בדיוק עברתי לכאן, ואני מחפשת אנשים שאכפת להם מישראל. אני מחפשת להיות בקשר עם ארגונים שהם אדווקייטר של ישראל, אוקיי? הסביבה הספציפית שאתם reaching out, אוקיי? עברתי לפה מישראל לאחרונה, ואני רוצה להתחבר עם אנשים מהתעשייה הזו והזו, אוקיי? יש לנו רקע מסוים, ראיתי שגם את בוגרת של האוניברסיטה העברית, ראיתי שגם את בוגרת של שגרירי רוטשילד, זה אני אומרת בהרצאות קריירה תמיד. אם מישהו הוא בוגר של שותפויות רוטשילד, לא משנה מאיזה שנה, אוקיי? עברו כבר 10 שנים, לא מאמינה, עברו 10 שנים. מאז, עדיין, זה תמיד יעשה לי משהו, תמיד יהיה לי חיבור לזה, אוקיי? אז תמיד רקע משותף זה דרך טובה. מה אני מעריכה במה שהם עושים? זה נשמע חנפנות, בהן צדקי זה לא חנפנות, אוקיי? גם אל תתחנפו, זה יהיה אמיתי. בן אדם או מישהו שכתבו ספר שאתם ממש אוהבים, שיש להם פודקאסט ממש מדליק, תכתבו עליהם, תגידי, וואי, הקשבתי לכל הפרקים, תקשיבי, זה שינה לי את החיים. לקחתי מזה המון להמשך הדרך, זה כל כך עזר לי, זה כל כך עושה הרגישה טובה למי שמפעיל את זה, למי שעושה את זה, אז זה יכול להיות מאוד אותנטי, ותכף תראו עוד דוגמה שאני אתן לכם. אני רואה שיש עוד כמה שאלות, אז אני כבר אתייחס אליהן, וכאן רציתי לתת לכם דוגמה הכי אותנטית שאני יכולה, אוקיי? אז יש חברה שאני ממש מעריצה, עשיתי להם סטוקים במשך כמה זמן, וראיתי שיש להם משרה ממש מעניינת, וניסיתי להשתמש בהמלצות שאני עצמי נותנת לעצמי ולכם, ופשוט כתבתי עליהם. אז כתבתי למנכ"ל של החברה, ואמרתי לו, היי, ככה וככה, אני כותבת לעתים נדירות, אבל לך כתבתי, כי אני ממש רואה את החברה שלכם וכו' וכו', ורציתי לשתף איך אני מרגישה, והוא לא ענה לי. אחר כך ראיתי מישהו ישראלי שעובד בחברה הזו, הכל דרך אגב, כל המידע הגעתי מלינקדאין,
מישהו ישראלי שעובד בחברה הזו, ואמרתי, טוב, יהיה לנו חיבור, זוכרים? שנינו מישראל, מאותו כפר, אז אולי הוא יתייחס, ואמרתי לו שראיתי משרה, ומה הסיכוי שהוא יסכים להעביר את הקורות חיים שלי. עכשיו, הוא ספציפית לא ענה לי, אבל שתדעו שברוב המקרים, אם אתם פונים למישהו, באמת שזה לא מציק. מקסימום, אם הם לא רואים, אם זה מפריע להם, הם יתעלמו. אבל המון פעמים מקבלים ריפרל, כאילו מקבלים בונוס, ועוד פעם, לא רק בהייטק, הרבה חברות לגייס היום, זה הדבר שהכי קשה להם. מספרים אומרים שבערך 20% מהעלות השנתית של עובד, זה כמה שעולה לגייס ולהכשיר עובד חדש. אז נאבקים בעצם על לשמור אנשים טובים, ולכן ברוב המקרים, אם אתם רוצים להעביר קורות חיים לחברה מסוימת, אתם לא מציקים להם, אוקיי? הם יקבלו עליכם בונוס שמן, אז רק שתדעו. בכל מקרה, הבחור הזה לא ענה לי, ונורא התבאסתי, זו חברה שבאמת כבר שנה שלמה אני עוקבת אחריה, ממש מעניינת אותי, ובדיוק ראיתי משרה מעניינת, זה דרך אגב, סתם אני אגיד לכם, זו חברה כאילו מסביב לעולם, שכזה אין לה משרדים, וזה כזה יש לי חלום לטייל עם המשפחה כזה מסביב לעולם, וממש כזה התחלתי להיכנס ללמוד את החברות הזה, והם ממש הדליקו אותי. ואחרי שכל אלה לא עבד, פשוט פניתי למישהי אחרת שעובדת שם, שכבר עקבתי אחריה, כי הסתכלתי על החברה הזו, וכל מה שכתבתי לה זה, היי ארין, my name is Noah from Israel, אז גרתי בישראל, זה כבר היה לפני כמה שנים, ורציתי להגיד לך שאני ממש מעריכה את המסלול קריירה שלך, הוא באמת מעורר השראה, ולא חרטטתי, היא באמת בתחום שלי, שמה שמעניין אותי, היא תותחית. וכתבתי לה את זה, ובסוף, אחרי כל ההודעות הרגילות שעשיתי, היא ענתה לי ממש מהר, אחרי כמה שעות, היא רשמה לי תודה רבה נועה, what a kind note, אני ממש אשמח לשמוע מה את עושה באי-ביי, בואי נקבע לי קפה. אז בסוף, בהפוך על הפוך, כאילו, מהזה שכאילו, מבינים שפניתי בישירות לאחרים, דווקא הפנייה האותנטית והרגישה אליה הניבה, ובאמת קבענו לקפה וירטואלי, ונשארנו בקשר, ואחר כך, כאילו, אחרי כמה חודשים, כאילו, סיפרתי לה שראיתי שהמשרה מעניינת, ובאמת היא פתחה לי את הדלת, ועד היום, כאילו, אני הייתי ישראלית היחידה, כאילו, היחידה מישראל, לא ישראלית, שכאילו בכלל התמיינה על החברה הזו, ובסוף, לא משנה, זה סיפור ארוך ועצוב, אבל זה נפל בשלב הדיונים על השכר, אבל מאז יצא מתוק, וקיבלתי את התפקיד הזה ואנחנו כאן. אבל ככה, מי שיודע, אני אוהבת לספר את הסיפורים האלה, כי א', לא תמיד יחזרו אלינו, וב', לפעמים זה קצת יכול להיות מביך, אבל מצד שני, זה באמת יכול לייצר לנו יותר הזדמנויות ממה שהיה לנו לפני. אז זהו, אני ממש מסיימת. חיפוש עבודה, תדעו וכאן שמתי את הפרופיל, שאתם נכנסים ל-Add Profile Section, אז אתם יכולים בעצם להוסיף את הפלוס הזה, של Looking for Job Opportunities. כשתלחצו על הפלוס הזה, יופיע לכם איזה תפקידים אתם רוצים, בעצם תקלידו 5 תפקידים שהכי הייתם רוצים, שהייתם רוצים להתעניין בהם, וזה עובד על הצד השני של המגייסות, ובעצם יוצר את החיבור הזה. לינקדאין מנסים, לא מתחייבים, הם מנסים שכולם יראו את זה, חוץ מהמקום עבודה הנוכחי שלכם. הם מבינים שזה חיפוש דיסקרטי ומאוד מכבדים את זה. הם אומרים, אנחנו לא יכולים להבטיח את זה ב100%, אבל אנחנו נעשה כל מה שאנחנו יכולים, כדי שמגייסים בתוך הארגון שלכם, לא יראו את זה, אבל כל השאר כן יראו את זה. אז רק שתדעו את ה-fun fact הזה. ועוד כמה טיפים. תוסיפו לכם, תייצרו לעצמכם target list של אנשים ושל חברות שאתם רוצים. תזהו קשרים פנימיים, אוקיי? כל חברה גדולה כמעט, בטח גוגל ופייסבוק וכולי, הם באמת לא מסתכלים, הם מגישים פשוט קורות חיים, הם לא רואים, אבל דרך ריפרל הם רואים. ופשוט לפנות לזרים גמורים שעובדים בחברה גדולה, זה בסדר, מקבלים על זה בונוס, אז אל תדאגו, תפנו אליהם. תייצרו תוכן כדי שיהיה לכם בעצם יותר תשומת לב, תשתמשו בעצם בכלי חיפוש, באפליקציה, דרך אגב, זו אפליקציה מעולה. החיפוש עבודה שלהם באפליקציה הוא מעולה, ממש ממש מצוין. לינקדאין פרימיום מתי שאתם רוצים, שווה לנסות אפילו חודש אחד, זה לא כזה יקר לחודש אחד. וקבוצות לינקדאין אין לנו כל כך זמן, אבל תדעו שזה גם כלי מאוד מאוד חזק. עוד כמה טיפים, אני אשלח לכם אותם, ואני אסיים בזה, ואם יש לנו זמן, אם אנשים יצטרכו ללכת, זה בסדר גמור, ואם אנשים ירצו לשאול שאלות, גם בסדר גמור. אבל רק רציתי להוסיף את המשפט הזה, שהסיבה שאנחנו קצת לפעמים נאבקים עם חוסר ביטחון, זה בגלל שאנחנו משווים את מאחורי הקלעים שלנו עם ההיילייט של כולם, אוקיי? אם אני עכשיו יושבת עם פיג'מה,
בימי הקורונה ועובד על הפרופיל לינקדאין שלי ונכנסת לפרופילים של אנשים, אז אני רואה את הדבר הכי שייני ומשופשף ומשויף שיכול להיות. אז בטח כאילו אני אגיד עכשיו מה וזה וזה וזה, אבל כמובן שתהיו פשוט נאמנים לאמת שלכם ולמסר המקצועי שאתם רוצים להעביר, וזה יעבור. זהו, אז עכשיו אני אעשה סטאפ לשאר, ואני יכולה לענות לשאלות. אז אתם יכולים לרשום אם יש אותם. אוקיי, שאלו לגבי אם אנשים מפעילים גם עמוד לינקדאין של חברה וכולי. בגדול אתם רוצים לייצר את התוכן של עצמכם. אז אם אתם מנהלים פרופיל עסקי ופרופיל אישי, אז מקסימום מה שתעשו, אז פשוט עדיף שתשימו את אותו תוכן פעמיים, מאשר לעשות share. אלא אם כן, אתם מנהלים פרופיל של חברה ממש גדולה, ואז אתם יכולים למשוך טראפיק לפרופיל של עצמכם. אבל בגדול אנחנו רוצים לייצר תוכן אנדמי, כאילו מקורי לפרופיל שלנו, כדי שאנשים יבואו לשם. תשאלו אם יש עוד שאלות. אתם יכולים גם פשוט לשאול בקול, אני רואה אם בכל הדברים שכתבו, אם יש עוד משהו. אני יכול אולי להוסיף משהו? כן, כן, חיכיתי. הייתה שם שאלה בנוגע האם צריך לקבל אנשים שהם לא מהתחום שלי. בהיקף של כמות העבודה שנעשה בלינקדאין בשלוש שנים האחרונות, גיליתי שמאוד חשוב להתמקד שהרשת קשרים שיש לכם ברמה הראשונה משפיעה גם על הרמה השנייה, זאת אומרת, כדאי מאוד להתחבר לאנשים שהם פעילים, ולא אנשים שהם בסליפ מוד, זאת אומרת, יש להם פרופיל בתור קורות חיים, וזה, הם לא נכנסים. מסיבה פשוטה, ברגע שאתם שמים פוסט, בדרך כלל הפוסט נשלח לרשת הראשונה שלכם, של האנשים, בשביל שהאלגוריתם יקבל איזשהו פידבק, אם אנשים אוהבים את הפוסט הזה או לא. אם אנשים בפרופיל שלכם הם לא אקטיביים, ואף אחד לא יגיב או לא יניע משהו לפוסט עצמו, פשוט הפוסט לא יעבור לכמה שיותר אנשים, זה לא יעזור, כאילו אתם תייצרו תוכן ואתם לא תרגישו שיש אינגייג'מנט, זה לא ממש יעבוד, ודרך כלל ככה זה גם בהתחלה בלינקדאין. אז חשוב מאוד שתתחילו להתחבר, להגיב, לחפש נושאים שמעניינים אתכם, לעקוב אחרי אנשים שמפרסמים תוכן מהתחום שלכם, וככה גם תכירו אנשים בתוך התגובות. אתם תגיבו, אם אתם מגיבים עם משהו שמוסיף ערך למישהו אחר, האנשים האלה יוסיפו אתכם, יתחילו לעקבו אחרי התוכן שלכם, לאט לאט יהיה יותר, כאילו, בשביל לצמוח עם הרשת, גם אם אין לכם כרגע קשרים טובים, אז תוכלו לבנות את הקשרים האלה דרך אנשים אחרים שאתם, מה שנקרא, עושים engagement איתם. זה אחד חשוב. בנוגע לקידום של, בוא נגיד, העמוד העסקי, זה מאוד קשה. זה קשה ברמה של בלתי אפשרי, אם אתם לא שמים כסף בשביל להביא followers, כי עמודים עסקיים, לינקדאין לא רוצה שאתם תשימו פוסט, גם אם הוא כל כך טוב. לינקדאין לא רוצה שהפוסט הזה יגיע רחוק, כי הם רוצים שתשלמו על ספונסר פוסט. כי זה עסק. זה לא פוסט פרטי, זה עסק. ואם נותנים לכם חשיפה, זאת אומרת, הם נותנים לכם כרגע מחירות, או כל דבר שאתם עושים בעסק בחינם. יכול להיות שפעם בלינקדאין יאפשרו לפוסט אחד, שיפתח לכם עין ויראה לכם שיש פוטנציאל, ואז שוב פעם יורידו את האנגייג'מנט של הפרופיל העסקי. אפשר גם לראות את זה אם הולכים לפרופילים עסקיים של חברות עם 10,000 followers ומסתכלים על הפוסטים שלהם, אתם תראו שרוב החברות האלה אין להם גם הרבה אינגייג'מנט. 100 לייק עבור 10,000 איש זה כלום. לעומת ללכת למקומות אחרים, ששם אם ניקח בפרופורציה לפייסבוק, אם יש לך מיליון, בדרך כלל יש לך כמויות אדירות של לייקים. פרופורציונלית, כי בעצם כרגע, בוא נגיד, לינקדאין קצת יותר קטנה מפייסבוק. והדרך הכי טובה בעצם לקדם את הפרופיל העסקי שלכם, זה על ידי, אחד, לקדם את הפרופיל שלכם. סתם לדוגמה, אם אני עושה פוסט והוא טוב, והפוסט הזה מגיע ל10,000 אנשים, חלקם ייכנסו לפרופיל שלי, יגללו למטה, יסתכלו על החברה שלי, ילחצו על האייקון של החברה, ומשם יסתכלו על החברה וגם יגיעו לאתר. היה לנו מקרה של פוסט אחד בחברה שאני כתבתי אותו לשותף שלי, והוא מתחום טכנולוגי, זאת אומרת, כל האנשים ברשת שלו זה Software Engineers. זה היה פוסט של סרטון אחד והשטג אחד, Software, וזהו, לא היה שום דבר נקי. הפוסט הגיע ל2 מיליון אנשים, ומזה אנחנו ראינו שקרוב ל7,000 איש, 10,000 איש, תוך חודש, חודשיים, הגיעו לפרופיל שלנו ולתוך האתר. זאת אומרת, קיבלנו טראפיק לחברה בחינם על ידי פוסט פרטי אחד. כמובן, זה לא משהו שמשחזרים כל הזמן, זה היה מאוד מזלי, כאילו, סתם סרטון, הוא זרק לי אותו בטלגרם, אני מסתכל עליו ואומר, זה יכול להיות תוכן יפה.
ערכתי אותו תוך 3 דקות בכלי שנקרא קאפווינג. אמרתי לו, תעשה פוסט, תשים סופטוור ובוא נראה מה יקרה. הוא עשה את זה וזה הלך באמת ויראלי. בלינקדין קשה לדעת מה כן עובד, מה לא, הכי חשוב, תייצרו תוכן. לפי דעתי מאוד חשוב גם ללכת עכשיו חזק על לינקדין בעברית, כי אם חוזרים אחורה 10 שנים, פייסבוק היה לרוב באנגלית. עברית התחיל, בוא נגיד, הקהילה בשפה העברית, או האינפלואנסרס בשפה העברית, לאט לאט התחילו לצמוח, עד שכרגע יש לנו מלא אינפלואנסרס שהם בעצם מישראל, ויש להם כמות פולוורס ענקית. כרגע בלינקדין אין הרבה כאלה. זאת אומרת, אם אתם בעלי מקצוע חזק ב-HR או ב-engineering, או כל משהו שאתם חושבים שתוכלו לתרום לאחרים, זה מקום מאוד טוב עכשיו ללכת שם ובאמת לבנות פרופיל חזק, לבנות אנשים וקשרים, זה יכול למנף עסקים ברמות מאוד, כאילו, בלתי אומנות. נכון, אני רוצה רק חוזרת תמשיך, כי הכל זהב, באמת זהב, ורציתי רק לחזק את הנקודה האחרונה שלך, וזה עוד פעם, כי אני יודעת שיש פה לא מעט אנשים שבאמת עובדים ועובדות בעולם החברתי. אז תדעו שבדיוק הנקודה של חוסם, במיוחד אם אתם באמת עובדים, נגיד, באיזושהי עמותה או באיזשהו ארגון, זה ממש הזמן לפתוח את הפרופיל שלהם. אני פרופילים אישיים, וזה באמת לאן אתם מכוונים, אני כן ממליצה על אנגלית, בגלל שעוד פעם, זה פשוט יכול לייצר לכם יותר הזדמנויות, כי בסוף לינקדאין יקדם אתכם בעברית סביב דוברי עברית, ואם אתם רוצים שיראו אתכם מעסיקים ומגייסות מחברות שהן גלובליות, או לא משנה, או לא רק דוברות עברית, אז זה פשוט, אז תדעו כאילו מה המחיר של כל דבר, אבל זו נקודה ממש טובה לעולם החברתי, ולאנשים שבעצם, או יש לכם עמותה, או מיזם, אז עכשיו זה זמן באמת לפתוח ולייצר תוכן, והדוגמה של חוסם שאמרת של 2 מיליון, אוקיי, אמרנו, הכנה והזדמנות, יכול להיות שהיה שם קצת מזל, אבל אתה באמת דוגמה חיה למישהו שגם, אתה יודע, מנהל ומנצל את ההזדמנות הזו, שכאילו בצמיחה הזו, שאנשים עכשיו יותר ויותר מצטרפים בקצב מטורף, עשה את זה גם טיפה לפני. אז אני כן אומרת, בטח בישראל, אתם עדיין, אתם ואתן עדיין יכולים להיות אלה שבעצם הופכים להיות מוקדים כאלה של תוכן. ברמה העסקית, כאילו, כל מי שיש לו עסק קטן והוא מחפש לקוחות או מחפש איזשהו שיתוף פעולה, זה לא חייב לבוא בצורה ישירה, לצורך דוגמה, כמו שאמרת, לא ללכת ולעשות למישהו DM, אני רוצה למכור לך משהו, דווקא באמת ללכת לעשות אינגייג'מנט על התוכן שלהם, ומשם לבנות איזשהו קשר בקומנטס, ואז לעבור בעצם לשיחות עסקיות. כן. מישהו עלה לטלפון שם. כן, ממש מצחיק. זהו, אז רק נקודה של... מישהו רוצה לשאול משהו? כי ראיתי עוד שאלה שרק רציתי להתייחס אליה. היה משהו... רגע, הנה זה. אוקיי, שאלו האם יש ערך להשקעה מראש, כלומר, לבנות פרופיל הרבה לפני שמחפשים עבודה, אז כן, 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 תקשיבו. בכלל, אל תשתמשו בביטוי לחפש עבודה, באמת אני אומרת לכם. תשתמשו בביטוי לנהל קריירה. כי זה העניין, זה לא... לפעמים אנחנו חושבים שאנחנו לא מחפשים עבודה, ואנחנו לא יודעים שהולך להיות גל קיצוצים בחברה שלנו, אז אנחנו חושבים שאנחנו הכל בסדר, אבל לא קשור אלינו, אנחנו יכולים להיות עובדים ועובדות הכי טובות בעולם, אוקיי? וזה פשוט לא היה, זה לא קשור אלינו, כאילו, ברוטשילד הייתה דוגמה, כשנכנס יור חדש, והוא בא עם אג'נדה צבאית, אז הוא פשוט קיצץ את כמות העובדים כמעט בחצי. זה הכל, זה כל מה שזה היה. יש קורונה נגיד, ואנשים מאבדים את העבודה שלהם. נכון, לכן אז בכלל השקעה מראש בטח, אל תסוגו את זה בתור השקעה, תסוגו את זה בתור פעילות שוטפת, וזה לא חייב להיות מעיק. אם אין לכם זמן לפוסט פעם בשבוע, אז תעשו פוסט פעם בשבוע, אז תעשו פוסט פעם בשלושה שבועות, תעשו פוסט פעם בחודש. בסוף סושיאל מדיה ובניית מותג אישי, זה באמת כמו שריר. מי שממש רוצה, אז בניתי כזה תוכנית עבודה של בניית מותג אישי, אני אשלח לכם את הלינק בכיף, זה כמובן, כאילו, זה רק טבלה ריקה עם כל הרשתות החברתיות ומה אני ממליצה, אבל זה באמת כמו שריר. אם מישהו פעם בנה תוכנית ריצה בשביל לרוץ 10 או חצי מרתון או מרתון, אז זה ככה, כזה אומרים, אתם יודעים, כאילו, לרוץ 3 פעמים בשבוע, לרוץ דקה, כן, דקה, אז זה ממש דומה, זה ממש שריר. נועה, לי יש שאלה כן. על מה שאת אומרת. את אומרת, זה רק שריר ורק זה, אבל העיסוק הזה ברשתות חברתיות, הוא גוזל המון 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 תשומת לב, כי זה לא רק לכתוב פוסט וזה להגיב. איך את מנהלת את זה ביום-יום בצורה כזאת שזה לא ישתלט לך על החיים? כאילו, איך אפשר גם להיות אפקטיביים וגם לשמור על הסנטר שלך ולא
כן. להיבלע במסך. שאלה ממש טובה, כאילו, אני גם לא יודעת אם אני כזו דוגמה טובה, כי אני לפעמים מעדיפה את החיים הווירטואליים על החיים המציאותיים, כי אני אומרת, פייר, אני ממש נהנית מזה, כאילו, זה ממש כיף לי, אז אני כן אומרת, אני יודעת שאני נהנית מזה, אבל בוא נגיד שבטוח כמו כולם, אני גם צריכה לדעת להגביל את זה. אז אחד, אם אנשים רוצים בכלל לייצר שגרה כזו, אז אתם יכולים להגיד לעצמכם נגיד בסוף שבוע אתם מעדכנים, או חצי שעה ביום או משהו כזה, אבל אולי התשובה הכי טובה היא באמת גם קצת להיות ממוקדים בזה, כאילו, לא יודעת, אומרים שלבן אדם ממוצע בישראל הוא חבר באיזה 300 קבוצות פייסבוק או משהו כזה, אז מן הסתם כאילו אנחנו לא נהיה בהרבה מהם, אבל פשוט אפשר להחליט איזה קבוצות או איזה, בטח ברשתות חברתיות, אני אומרת, תבחרו 2, כאילו 2, 3, עם זה, כאילו 2 ששם אתם, כאילו, אתם יודעים, שם אתם רוצים להשקיע, אנחנו רוצות להשקיע את הזמן שלנו, כאילו זה, מן הסתם יש הרבה היצע ויש הרבה זה, אז פשוט להתמקד ברשת שהיא נוחה לכם, שהיא קלה לכם, שהיא כיפית לכם, אינסטגרם, כאילו מן הסתם אם אתם יותר באזור באמת של לייפסטייל או של עסק פרטי, אז זה שם, ואם זה פשוט אישי, אז תעשו את זה במינון שהוא נעים וכיף. אז נראה לי שזה מיקוד, שזה לעשות תוכנית פעולה שיכולה לעזור, כאילו אם תגבילי את עצמך לחצי שעה, אז זה יגביל, אם אנחנו נכנסים לסושיאל מדיה כמו כלי, אז זה באמת כמו כלי, אוקיי? אני יכולה להיכנס לפייסבוק ולטבוע וכאילו לגלול וזה וזה, אבל הרבה פעמים אני פשוט ממש מזכירה לעצמי, כאילו, למה נכנסתי לשם מלכתחילה, כאילו, יש לי איזה כזה קבוצת נשים מאוד חזקה שאני חברה בה, ואני מקפידה כזה גם לשתף וגם כזה להגיב לאחרים, אתם יודעים, אם אנשים צריכים עזרה או משהו כזה. אז שם, מן הסתם, כאילו, דנה ונוער וכולי. אבל את צודקת, זה יכול להיות שואב, זה יכול להיות משתלט, זה יכול להיות מעיק, אז נראה לי שמיקוד ומינון. כן. טוב, ורק שאלו גם באמת על... אפשר גם לשאול שאלה, בבקשה? כן, ברור, תשאלי, ספיר. אז השאלה שלי היא, מה עדיף? פרופיל לא מתוחזק, או שלא יהיה בכלל? וואי, זה ממש מצחיק, יש לי משפט קבוע שאני אומרת, שיותר גרוע מפרופיל לינקדאין זה לינקדאין גרוע, זה פרופיל לינקדאין גרוע, אז שכחתי להגיד אותו היום, אבל זה משפט שאני מאוד אוהבת להשתמש בו, אז אני אגיד לך מה, כשאני אומרת גרוע, אני לא מתכוונת, זה בסדר שזה יהיה סטטי. זה כמו שאנשים, בכל ארגון שאחר כך עבדתי, אחרי דנה ונוער, אז כל הזמן רצו שאני אפתח עמוד פייסבוק, ורצו שגם הוא יהיה בו 90,000 עוקבים. ואין, זה לא יקרה, אוקיי? כמו שחוסם אמר, היום כל הרשתות החברות הן מאוד חכמות, אם לא שופכים על זה המון כסף, זה פשוט לא יקרה. אבל זה לא אומר שלא צריך שיהיה עמוד שהוא כמו כרטיס ביקור. זה בסדר אם אין לכם זמן, בסדר? אין, זה לא הפורטה שלכם, זה הכל טוב. אני כן אומרת, אל תפסחו על הרשת הזו, על הלינקדאין, אז תיקחו, הנה, עכשיו זה יחסית תקופה שבאמת אפשר להיות יותר מרוכזים במחשב הזה, תגידו שאתם רק עובדים על הפרופיל, אבל כן שהוא מצוחצח, אוקיי? אז יש בו header, ויש בו summary, ויש בו רובריקות של בעצם מדיה כזה, featured media, לשים לינקים אם פעם התראיינתם, או היה לכם איזה יוטיוב שהייתם בו, פעם הייתם באיזה כתבה מעניינת או משהו כזה. אחר כך הניסיון המקצועי שלכם, תרשמו אותו כמו שאמרנו, ספציפי, מדיד וכולי. תנסו לבקש 2-3 עמודות, תבנו אותו, נגיד, אתם יודעים כזה. אני רוצה להגיד אחת ולתמיד, אבל זה לא אחת ולתמיד, כי כל הזמן הוא חי, אבל לא משנה, נגיד, בשביל הפעם הראשונה, תדאגו שלכל הפחות הוא יהיה טוב, כאילו, לא, כי הרבה פעמים מה שקורה, אני לא מבקרת, זה טבעי, אבל אנשים פותחים את זה, מבינים שיש שם מלא רובריקות וזה, ופשוט בסוף נשאר התמונה, בלי תמונה בכלל, עם השם שלהם, ואולי כאילו 2 שורות שהם התחילו להקליד. אז גם תדעו שזה יכול להיות במה שנקרא באמת בסטלף מוד כזה, שזה עוד לא מפורסם, כדי שתעבדו עליו, נגיד. תשימו לעצמכם יד, למי שאין, לחודש הקרוב, שזה המשימה שלכם, אוקיי? להגיע לפרופיל לינקדאין טוב. משימה לחודש זה בסדר. או שפשוט אחרי שתסיימו ונגיד בניתם פרופיל משובח ויפה וטוב, ואתם לא כותבים, זה בסדר. אבל אם אתם עוברים מקום עבודה, אז תעדכנו את זה. ואם עכשיו אתם עובדים באיזה עמותה והגיע להישג מדהים, אז תוסיפו את הלינק של הכתבה הזו שהייתה לניסיון המקצועי ולניסיון הספציפי הזה, אבל כאמור, בעיקר שלא יהיה גרוע, אוקיי? שלא יהיה כאילו טלאים כאלה שעדיין לא עבדתם עליו, וזה בסדר אם בניתם אותו והוא פשוט לא חי, הוא פשוט לא נושם, הוא פשוט דומה. זהו.
טוב, אז אני רואה שכאילו הרבה זה, אז נראה לי שאנחנו נסיים. תרגישו חופשי לפנות אליי ממש בפרטי וכל דבר, אל תהססו, וזהו, והיה לי ממש כיף לראות אתכם וירטואלית. וזהו. תודה רבה, נועה. נועה, תודה. ותודה על זה שכאילו תודה, נועה. זרמת איתנו, שזה יקרה גם בתאריך הזה, אני מתכתבת עם נועה בשעות הזויות, כי השעונים הפוכים. ממש ממש תודה על ההירתמות ועל ההתגייסות, ואין עלייך, ואיזה כיף שאת איתנו, גם כשאת רחוקה. וזהו, סוף סוף. תודה, נועה. תמשיכי עם תודה, הסטורי. תודה רבה. תודה, נועה. ביי לכולם, אנחנו ביי, נשלח ביי. הכל אחרי ביי. החג. ושיהיה לכולם חג שמח, לא משנה איזה חג אתם חוגגים כרגע. תודה, בסמת. אני ביקשתי מבסמת שתשלח לי את ההקלטה, אבל אני כבר מבינה שאני צריכה שיעור פרטי, נועה. זה לא... לא. טוב, אני שולחת לו את ההקלטה פשוט, אבל עד ארי אנחנו נעשה איזה... בואי נעשה לצוות, ואז... כן, כן. לילה טוב. טוב, לילה טוב. ביי. ביי לכולם. אנחנו ישר עם טוב, האחרונים. אז מה קורה? אני לא נעים לי לסגור לכם, אני אהפוך אותך להוסט. טוב, אז מה קורה? מה שנקרא. תראי לי את ינאי, תראי לי את יובי. הם לא פה, עומר לקח אותם לעשות סיבוב באוטו, כדי שיהיה שקט. מה עם עומר?